נגיד לא. אז איך אתה בטוח במאה אחוז שלי? אבל עדיין, אז אני לא בטוח במאה אחוז. אה, אם אתה תזכור את זה, מצבך יהיה טוב. זה מה שאני מסביר לך. אז אני משתפר. מה זה משתפר? שאז כשאתה תרצה... אני בטוח שלפחות אני רואה טוב, עכשיו אני לא רואה טוב. לא. כשמלאך המוות בא לקראתך, עדיף שלא תהיה בטוח שהוא מתקרב. כשיש לך רצון מוגדר, אם אתה תזכור שהוא נובע מהשכל, ואתה לא תהיה בטוח שהשכל נכון, גם הרצון לא יוכל להיים עליך. מה? מה? עוד פעם, מי רוצה להסביר למה שאמרתי? לא הבנתי מה... מה אמרתי? אמרתי מהר או שפשוט... לא, אמרת מהר. אני בראייה. אני שמח. לא משנה, ממשיך הלאה. לא, אבל עדיין לא דבר לפקפק. גם אם עושה ראש עיבה, עדיין אני יכול... זה עדיין לא דבר לפקפק במשהו. לא משנה. יש כזה דפוס שכשבנם לא מבין, הוא מנסה לדלדל את האחרות על השני. כמו שאולי יש לי שמיעה איטית, אני... כשהבנם אומר, אתה בעייתי. לא, לא, אמרתי הייתי בראייה, עוד לא בשמיעה. טוב, בוא נתקדם קדימה. עוד פעם, מה עומד מאחורה, אם תחשוב קצת יותר מהר, מה עומד מאחורה? שכשיבוא לך רצון מוגדר, אני אגיד לך, אני לא רוצה. אם אתה תזכור שהרצון מגיע מהשכל, וכל השכל כולו הוא לא מחויב, כי יכול להיות שבהכל אתה טועה, במילה גם הרצון לא יוכל להלחיץ אותך. אתה לא רואה איך זה מתחבר. מי רוצה להסביר לו? כפקפק ברצון. בסדר. פקפק בשכל. אם אני אומר לך, אתה רואה הבדל, אתה רואה... לא, פקפק בשכל שבין הנובע הרצון. כמו שאתה תפקפק ומה שאתה... עוד פעם תחזור. זה לא להיות בטוח ולראות הבדל, זה לא אותו דבר. זה אותו תהליך, זה אותו תהליך. דובה, יש פה הבדל בין משהו למשהו? נגיד. אתה בטוח שיש הבדל? אוקיי, אוקיי, אוקיי. למה אתה בטוח שיש הבדל? 100% יש הבדל? כן. אתה חושב שכן? אוקיי, נגיד. מי אמר חושב שיש הבדל? אני. אוקיי, ומי אמר שמה שאתה אומר זה נכון? תגיד עוד פעם את המילה אני, ואז אתה צריך לפגר, כאילו, מה אמרת? לא אמרת כלום. אז מה זה משנה לי מה נכון ומה לא נכון? זה כמו מי שאומר לך, אתה חייב לי כסף. מי אמר שאני חייב לך כסף? אני. תודה רבה. לא, אבל אליה... בוא נסביר, למה? רגע, אז זה לא 100% אני בטוח, אז מה? אבל הוא עדיין בטוח, הוא עדיין... לא 100%? נו, מה? אז אני לא בטוח ב-100%, בטוח בפחות. כמה אחוז אתה בטוח שיש הבדל? פחות. כמה אחוז? לא, לא. תשאל מה הוא הבדל. אל תוציא אותי מפגר. אני לא צריך להוציא אותך. אני מנסה להוציא אותך חכם, אתה גם מפגר, יש ילד מפגר, אני מנסה להוציא אותך חכם. כשבן אדם אומר משהו שהוא לא בטוח, אני בטוח, הוא גם מפגר. תקשיב. אתה רואה פה פיל? בטח. לא, בוא, בוא, תקשיב, אני מדבר לך ברצינות, אני לא צוחק איתך. לא. אתה רואה פה, למרות שמצד שני, בן אדם לפעמים משוגע, רק אם הוא צוחק, הוא מסוגל לחשוב דברים הגיוניים. כי אם המשוגע עכשיו בהיגיון, הוא לא הבין כלום. אז הוא אומר, טוב, טוב, תחשוב שזה בהומור. אה, אוקיי, אם זה בהומור אני מצליח להבין את זה, אז מה, זה ברצינות היה. אני ניסיתי לחשוב מה השכל שבדבר שהוא צוחק, למה הוא צוחק, כי זה רעיון שלא הגיוני, אתה חייב לצחוק, כי ברצינות אי אפשר להבין את זה. אוקיי, בהומור. עכשיו בוא תחשוב, בוא תחשוב בהיגיון, תסתכל. אתה רואה פה פיל כרגע? לא. אתה מבדיל בין יש, נגיד, יש קיר, אין פיל, דוגמה, מבדיל, נכון? אתה בטוח שיש הבדל בין הפיל שלא נמצא פה לקיר שנמצא פה, אתה בטוח שיש הבדל? כי אתה רואה שפה אין, פה יש, נכון? אתה בטוח שבאמת אין פה פיל ויש פה קיר? כן. מי אמר, כמה אתה בטוח באחוזים? אתה נסה לתת, אוקיי. אוקיי, למה? אין פה פיל. מה אני שאלתי? למה אתה חושב שאין פיל? איך אתה יודע שאין פיל? איך אתה יודע? כי אין פילים, שאין בלתי נראים. איך אתה יודע שאין פה פיל? אתה יודע את העיוור הזה, הוא אומר אין פילים שהם בלתי נראים. במקום להגיד אין פילים שאני לא רואה אותם, הוא אומר אין פילים שהם בלתי נראים. העיוור אמר אין בכלל פילים, אמרו לו. אמר, מה זאת אומרת אין פילים? אמר, למה יש פילים בלתי נראים? אמרו לו, לא, יש פילים, רק אתה לא רואה אותם. שמע. רגע. מה זה בלתי נראים? זה שהם בלתי נראים, שכולה אתה לא רואה אותם מפה. לא, לא, לא טובה. אין פילים שהם בלתי נראים, נקודה. לא אומר להם כלום, אין דבר כזה בלתי נראים. יש אני לא רואה, לא הם בלתי נראים, זה אני לא רואה. אין פילים בלתי נראים, נקודה. תראה, כיתה טיפולית, אני מפגר לי ומשהו. אליעד, אין פילים בלתי נראים.
אני בבית המשוגעים יושב ומנסה להסביר דברים הגיוניים. טוב, בוא נתחיל, בוא תחשוב בהיגיון, ברציונל. אין פה פיל? אין. יש קיר? יש. מי אמר לך? אני. נו, בסדר, זה אוקיי, ומי אמר, ומשלי, אתה בטוח שמה שאתה חושב זה נכון? כן? אתה שמת לב, אתה שמת לב לך? תשים לב למשהו מעניין, כשאני שאלתי, הוא לא רצה להגיד את המילה כן, כי הוא לא בטוח. אז הוא עושה כן, כאילו חיכה לראות מה תהיה התגובה, אז אתה אמרת, כן, לא, טוב, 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 בוא נגיד כן. נכון או לא נכון? זהו, בוא נמשיך. אולי יאללה, אבל זאת לא הדרך. לא, באמת, זה כאילו... הדרך לאיפה? או לנסות להוכיח שאין הבדל בין קיר לשפה. להוכיח שפעם היה מצב שבו ראו, שבו מישהו חשב... לא, לא, עזב אותי בזה. בגלל שאין. אתה לא יודע לפעמים נסה להגיע בסוף, תקשיב. אני לא מנסה להוכיח לך שאין הבדל. זה גורם לפקפק בזה שאין. לא. אני מנסה לגרום לך להגיע למקום בתוכך שאתה לא תראה את ההבדל. לא שאתה תהיה בטוח שאין הבדל. אני לא מנסה להוכיח לך שאין הבדל, אני אוכיח לך שאין הבדל. לא, לא. אני מנסה להביא אותך למצב שאתה תהיה מסוגל בתוכך לקחת כל הבדל ולהפוך אותו לאין הבדל. ואז מה זה נתן לך פרקטית? שאם יש לך איזה רצון ואתה מרגיש רע, רגע, למה אני מרגיש רע? כי אני מבדיל בין זה לזה, בוא לא נבדיל. ראיתי פעם, ראיתי פעם סרטון ביוטיוב על יום אחד. מה זאת אומרת שאתה אומר אבל? שנייה, יש לי. ראיתי פעם סרטון ביוטיוב על יום. דוגמה, לא עם דוגמה. רגע, שנייה. רגע, מה היא שאלה? שנייה, אבל אני שאלתי לפני. אתה אבל לא בא לשאול שאלה, אתה בא לספר סרטון ביוטיוב. נכון, אבל חרב יש שאלה. נו. ראיתי פעם סרטון ביוטיוב. עם האוניות. בנושא NLP. נו. שהוא גרם לתוך שתי דקות לא להבחין בין כתום לצהוב. ואז יצא איתה החוצה, ואז הם ראו מכונית נגיד כתומה, הם ראו שזה צהוב. עכשיו, כאילו זה קרה בשתי דקות. זה לא אמת אבל. מה לא אמת? בוא נניח שקרה מה שאתה אומר שקרה. עכשיו, איך הוא עשה? אני אגיד לך מה קרה. רגע, את רואה את הצבע הזה? אני אגיד לך מה קרה, מה שקרה זה שהוא גרם לה לחשוב שהכתום זה צהוב או הצהוב זה כתום. אבל עובדתית היא לא ראתה את אותו צבע. אולי לא יודע איך קוראים לצבע השני, אבל עובדתית היא באמת לא ראתה הבדל בין הצבעים. והוא גרם לזה? שתי דקות, הסרטון הזה זה סרטון מיליוני צפיות. הנה, תראו אותו. אני מסביר לו טענה עקרונית למה התוכן לא נכון, הוא אומר לי, לא, אבל יש איזה מיליוני צפיות. לא. מה אכפת לי שיש מיליוני צפיות? יש איזה מיליארדי צפיות. בין כתום למה? תקשיב, אובייקטיבית, המוח פה רואה את אותו צבע אותו דבר. לא, אז לא יכול להיות שהוא גרם לה לראות את אותו דבר. לא יכול להיות שהוא גרם לה לראות שזה דומה. יכול להיות שהוא גרם לה לחשוב שכתום לצהוב, יכול להיות שהוא גרם על לחשוב... איך? זה לא חשוב. יכול להיות שהוא גרם על לחשוב שחברתית לצהוב קוראים כתום וגם לכתום קוראים כתום. לא, לא חברתית. מה זה איך? זה לא בעיה, אל תחשבי שזה. זה לא בעיה. כל החיים מכירה שצהוב וכתום, איך הוא פתאום משנה? מסיבה פשוטה, כי היא סוגה סטבילית, כי יותר קל לשכנע אותה בדברים, כמו שאתה משכנעים בקלות בדברים אחרים. אתה שכנעו בזה. לא בדברים, אני יודעת מה שאני מכירה אתם באופן כמו שתגיד לי שזה לא, אני יודעת מה החלון, אז אני ימין באיזשהו שלב שזה... אם את תסתכלי הכי עמוק בתוכך, את תראי שהדבר שאת הכי מכירה בו, זה שבכלל אין הבדל בין משהו למשהו, והדבר שאת הכי בטוחה בו בפועל שיש הבדל. אבל בוא נלך לשם. בוא נתקדם. מה אתה בא לומר עכשיו? מה אתה בא לומר? מה באת לומר? מה שאני אומר זה ש... חוץ מזה, חוץ מזה, למה כתום וצהוב? למה לא שחור ולבן? לא, זה היה בעצם אדום וצהוב. אדום וצהוב. למה לא שחור ולבן? למה לא שחור ולבן? זה הכרטיסית שהוא בחר באותו. אבל כלומר, במקרה הוא בחר שני צבעים שדומים. למה לא בחר שחור ולבן? למה שלא לשכנע אותה יש או אין יד? לשכנע יש, עד אין יד. יחדור לי. לא שאלתי אותו. אפשר לשאול. אז אני אתן לך את התשובה, כי הוא לא יכול לשכנע אותה. רגע, אני יכול להגיד משהו? כמו היה אחד, שבאחת התוכניות שהן מתפרסמות בתקופה הזאת, היה יש אחד שהוא בתקופה ש... עכשיו יש איזו תוכנית שרצה איפשהו, יש שם אחד שטוען שיש לו כוחות, יודעים על איזה תוכנית לדבר? פסיכו. לא פסיכו. מתחיל בג' מתחיל בג' לא משנה. והאור בכל מקרה אומר שיש לו כוחות, הוא מהפני תרנגולות וכל מיני כאלה. עכשיו יש מכנה משותף לאורך כל הפרקים. אני מת עליו. כל פעם שמגיעים לבעלי חיים, הוא ישר תפס על המחרות. הוא אומר, מה? שיהיה כתבה
שהאיש הכוחות המיוחדים, הנפטרים, מקץ אותו נחש, תקף אותו קרנף, כלב, לא משנה מה קורה עם בעלי חיים, לא משנה מה קורה עם בעלי חיים, הוא ישר נלחץ, אומר, רגע, רק שלא יהיה כתבה שהקרנף הרג אותי, שאחרי זה... אבל אני אומר שאתה יכול לחשף תרנגולים, תחשף בסד הקרנף, תעמוד מול הקרנף, תחשף אותו שיעשה. אבל אתה עושה ביוטיוב, זה לא כישוף. זה זריף הזה? זה הוא השתמש בטריק פסיכולוגי בשביל לגרום לה לא להבחין בין אדום לצהוב. איך? אבל מאיפה הוא יודע את זה? זה לא קשור לכישוף. שזה נכון בכלל. ראית את זה בין? תגיד לי, מה אתה מנסה לומר בזה בכלל? גם אם זה נכון, מה אתה מנסה לומר בזה? כן, נכון, לא הבדילה, מה אתה מנסה לומר? הוא עובר תקדם לפיל, נו. שבוא נעשה את זה, כאילו בוא נגיע לנקודה, אם הוא עושה את זה תוך שתי דקות. אתה יודע איך הוא עשה את זה? אבל הוא תוך שתי דקות גרם לנו להבדיל בין צהוב לאדום, אבל בוא נראה אם הוא גרם לנו להבדיל בין פה לשם בתוך שתי דקות. זה ייקח 200 שנה. לא, אבל איך אתה מאמין לזה כבר בשום? מה זה סוף של שכנוע בקיצור? אני חושב שיש דרך, פשוט לא יודעים אותך. אתה לא בטוח, אולי זה לא אפשר, אולי זה... זה מניפולציה, שכנוע. מה שהיה בסרטון הזה היה קשקוש, תקשיבו. זה קשקוש שמבוסס על מה שאני אגיד. שהיא שקרה, גרעתה וזה... מה אכפת לי מה אתה חושב שזה עובד? כן. אוקיי, אז מה שצריך... אם אתה חושב שזה עובד... אוקיי, אז כל פעם שראה לך באיזה משהו, תעשה את השיטה הזאת. אז אני מסביר לך שזה לא עובד. זה עובד חלקי על דברים קטנים. ילד קטן, מאוד קל לשכנע אותו בדברים, נכון? כשהם לא נכונים, משכנעים אותו, איך הוא משתכנע? הוא ילד. הוא מאמין ליוטיוב, לא יוטיוב. ילד, מה, ילד, אתה לא יכול לשכנע אותו שבחסמים? כן, הוא הלכת בכלל ואמרו לסרטון מלכתחילה, אז למה את הסרטון? אז כל מה שביוטיוב הוא שקר, כאילו? הוא אמר שזה שקר? הוא שרק שאל למה אתה מאמין לזה. איך אתה מאמין זה ביוטיוב? איך אתה לא מאמין? לא, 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 אני אמרתי, איך אתה לא מאמין? איך אתה לוקח את זה כאמת מוחלטת? הוא עובדה. תוך שתי דקות, אתה לא מאמין לעצמך. זאת כבר שאלה אחרת. זה מה שהוא אומר. לא, שאלה שאלתי. תוך שתי דקות. למה אתה פה? אליעד. כי אתה בכלל מטיל ספק בסרט אתה רואה פופיל? לא. מי אמר לך שאין פופיל? אני. אוקיי. אתה בטוח ב-100% שאין פופיל? לא. כמה אחוז אתה חושב שיש? כמה אחוז אתה חושב שאין? לא יודע. תנסה להיות כנה עם עצמך. בערך, 90, 20... 99% אין פופיל. אוקיי. בוא נלך על זה. 99% שאין, אחוז אחד שיש. תגיד את זה במילים שלך. כן. זה גם משמעות. 99 אין. מה יש? פיל, נורמלי. לא לקחת את הכדורים היום. אוקיי, עכשיו השאלה שלי אליך היא כזאת. אוקיי, בוא נראה, הוא הסכים להכיר בכך, שאולי אחוז אחד שהוא טועה. גם זה אני לא מבין. אתה אומר שמתוך 100 מקרים יש מקרה אחד שבו... אחד ל-100 מיליון, לא משנה. אחד ל-100 מיליון, בסדר? יש אפשרות בכלל. אם היית שואל אותי, הייתי אומרת לך 100% שאין פה פיל. בסדר, נצאתי מפגר לצור. למה מפגר? 100% אין פה פיל. גם אני חושב שאין פה פיל. גם אני חושב שאין פה פיל, אבל זה די לא אומר שאני חכם. נכון. ושאני מסכים איתך, זה לא אומר שאנחנו חכמים, אולי שאנחנו משוגעים. אוקיי, בואי נמשיך. אין פה פיל? אין. אוקיי, כמה בטוחה שאין פה? 100%? אוקיי, מי אמר לך שאין פה? תקשיבי, רגע, רגע, תעצרו. אני רוצה להסביר משהו. שאני אומר לה, מי אמר שאין פה פיל? לכאורה, מה זה מי אמר שאין פה פיל? אני רוצה להסביר מה עומד מאחורי השאלה הזאת. מאחורי השאלה, נכון, יש משהו יותר. מאחורי השאלה הזאת אומר, שאתה לוקח את המחשבה ואתה בודק איך היא הגיעה לשם. זאת אומרת, על מה מבוססת המחשבה שאומרת אין פיל? על הדמיון שלפני זה דמיון. שנייה, אני רוצה להסביר. לא, לא. רגע, אני רוצה להסביר שאני אומר לה, מי אמר לך שאין פה פיל? לכאורה, זו שאלה מפגרת. מה זה מי אמר שאין פה פיל? אבל אני רוצה להסביר מה עומד מאחורי השאלה. מאחורי השאלה, מה עומד? עומד, תיקח תהליך הכי בנאלי, ותנסה להבין מה עומד מאחוריו. כמו לדוגמה שאת רוצה משהו, ואני אומר לך למה את רוצה? אותו דבר, אני יודעת משהו, למה אני יודעת את זה? כי תבינו, הרצונות בנויים על מה שאנחנו יודעים, והידיעה על מה היא מבוססת. בדיוק כמו, ילד שאומר, אני מפחד במפלצת מתחת למיטה. ואת אומר לו, למה אתה חושב שיש מפלצת מתחת למיטה? בדיוק כמו שהשאלה הזאת לגיטימית, ככה זה לגיטימי לשאול אותו, למה אתה חושב שיש פה חדר? בדיוק אותו דבר. מה, אתה משוגע, זה יהיה זה? לא. אני לא חושב, זה קשה לי. בסדר, אני רק מסביר
שיש דברים שקורים אינסטינקטיבית, הרצונות קורים אינסטינקטיביות, אינסטינקטיבית, הרגשות, התחושות, הידות, אבל תעצרי רגע אחד סטופ, כמו שאת אומרת לעצמך, רגע, למה אני בכלל רוצה את זה? רגע, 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 לפני למה אני רוצה, למה אני בכלל יודעת שיש פה את זה? הרי הסבל הוא נגזר משני דברים, מה שאתה רוצה, מה שאתה יודע. נכון או לא? סבל נגזר מאני רוצה שיהיה, ואני יודע שאין. אמת או לא אמת? אמת. הסבל יש לה שתי נקודות תורפה. אחד, מה אני רוצה, שתיים, מה אני יודע שיש השם. דוגמה, אני רוצה להיות בריא, אני יודע שאני חולה. איך אתה יודע שאתה חולה? לא למה אתה לא רוצה להיות חולה. איך אתה יודע שאתה חולה בכלל? זה הנקודת התורפה השנייה של הדבר, אוקיי? תראה, אם אתה יודע, נגיד שאתה רוצה משהו, נגיד, אתה רוצה להשם, ורע לך שאתה לא מהשם. רע לך לא כי אתה רוצה, כי אתה, לא, כי אתה רוצה ואתה יודע שאתה לא מהשם. כדי שיהיה לך רע, אתה צריך גם לרצות, אתה מרוכז? אני צריך לדעת מה זה אפשרות השנייה. כדי שיהיה לך רע, אתה צריך גם לרצות משהו, וגם לדעת, לא רק לדעת שיש לנו אופציה, גם לדעת שכרגע אין את האופציה השנייה שאתה רוצה אותה. אז בכל זאת ידיע, מה בא קודם? בבת אחת, אתה גם יודע שאתה רוצה את זה ולא את זה, ואתה גם יודע שכרגע יש במקרה את מה שאתה לא רוצה. זאת המנגנות של ישו. נכון, מה שאני מסביר, שזו שאלה לגיטימית לגמרי לשאול, סליחה, למה אני יודע שיש לי? למה אני יודע שאין לי? עכשיו דוגמה. זאת אומרת, איך את יודעת שאין פה פיל? אתה אומר, מה אכפת לי איך אני יודעת שיש פה פיל? מה מפריע לי אם יש פה אין פה פיל? אבל אם דוגמה נגיד, את תגידי לי שרע לך, מכך שיש לך או אין לך, תבחרי משהו? משהו, תמציא משהו, רע לי, לפעמים רע לי, מכך שאני יודעת שאני, שיש לי או שאין לי, תבחרי יש או אין, ותמשיך את המשפט. עבודה. יש או אין עבודה? אין. אוקיי, רע לי מכך שאני יודעת שאין לי עבודה, נגיד? אוקיי, עכשיו, זאת אומרת, אני רוצה עבודה, ורע לי מכך שאני יודעת שאין לי עבודה, ושאני רוצה ואין לי. אז נשאל, ואיך את יודעת שאין לך עבודה? פה זה כבר נשמע שאלה יותר לגיטימית, כי אני אומר, כן, באמת, וואלה, אם אני, אולי אני יש לי עבודה, אבל לא יודעת. רגע, ריכוז. תבינו, חברים, תבינו משהו בסיסי. השאלות האלה, כמה שהן נראות מטופשות, אין שאלות יותר חכמות מהן. הן שאלות כל כך חכמות, שאנשים לא שואלים אותם כי אין להם תשובה. זה לא שזו תשובה פשוטה, פשוט אין לך תשובה, לכן אתה לא שואל. כאילו מישהו עושה דוקטור לפיזיקה, לאסטרונומיה, לזה, לזה, יש לו תשובה לשאלות האלה, אין לו תשובה. לכן הוא אומר, אין, שאלה טיפשית. לא, לא, זה לא שאלה טיפשית, זה פשוט שאלה שתחשוף שאתה טיפש. לא שאלה טיפשית, השאלה יותר חכמה ממך, כי אין לך תשובה. היא שאלה טיפשית, אז תתן לי בבקשה את התשובה אם היא כל כך טיפשית, השאלה הזאת. לא, אתה מסתבך עם עצמו. נכון, כאילו, זה בן אדם כזה. אתה מסתבך עם עצמך, אתה עושה קוקו, אתה אומר, אז אני כל כך טיפש. לא, זה לא שאלה טיפשית, זה לא שאלה טיפשית. בן אדם מתחיל לחפור, ואז הוא מגיע לאיזשהו מקום שאומר, אני לא מבין, אומר, וואי, אני מרגיש סופר טיפש, ואז הוא עוזב את זה. עד כדי כך שהוא שני טיפשים, שהם הגיעו למסקנה, שכנראה זה של, היה איזה בית משוגעים אחד, שהיה רופא שבא לרפא את המשוגעים. והיו שני משוגעים חולים קשים, שלא הצליחו. למה? ככה. עכשיו, הרופא האמיתי, אם הוא מספיק חכם, אם הוא יכול, הוא יכול לרפא אותך. זה לא מסובך בשבילו לרפא אותך בשנייה. אבל הרופא יש השיקולים שלו, הוא החליט שהוא רוצה בקצב שלך. בכל מקרה, אחרי תקופה מסוימת, כי הם היו מאוד עקשניים, לא התרפו. אז אמרו, רגע, לא יכול להיות שאנחנו משוגעים. כנראה שהרופא הזה הוא המשוגע. עכשיו אני אספר לכם סיפור, מסיפורים של רבי נחמן. יש סיפור על מדינה, זה הולך ככה, יש סיפור על מדינה שהיה להם מנהג, שפעם בשנה הם יוצאים החוצה לדרך, כאילו יוצאים משערי העיר. מכירים את הסיפור? מה הסיפור אומר? לא זוכר, אוקיי. בקיצור, הם יוצאים משער העיר, והראשון שנכנס בעיר, הם הופכים אותו למלך שלהם. לא משנה מי. ראשון נכנס, יוצאים משער, הראשון שפוגשים הופך מלך. קיצור, רצו מהעיר, פגשו מישהו. מי פגשו? פגשו אחד שיקור. שיקור כזה ככה, אלכוהוליסט, שיקור. מסתור, לא יודע מה קורה לו, החליטו שהוא יהיה מלך. מה עשו? לקחו אותו, הוא היה קבצן שיקור. קיצור, לקחו אותו להיות מלך. עכשיו, הוא קם בבוקר, קם,
פתאום הוא נמצא בתוך מקום של מלך וזה. רגע, אדון בן אמר, משהו פה חשוד. מה, אולי אני חולם? השתייה על גאותו. אמר, אולי אני חולם, אולי אני חולם. מה, אוקיי, בוא נצוות, תראה. צוות, רם מרגיש. אמר רגע אחד, אז אני מרגיש שאני פה, אז אולי זה שאני קבצן, אולי זה אני חולם. אולי אני באמת מלך, ואני רק חולם שאני קבצן. איך אני יודע אם אני קבצן או מלך? אז הוא אומר, רגע, אני זוכר שכשהייתי קבצן, אני רבתי מכות עם מישהו וקיבלתי מכה ברגל. בוא נראה, יש את המכה. בערה יש את המכה. אמר רגע אחד, עכשיו יש פה שני דברים לא הגיוניים. המכה הזאת מאיפה הגיעה? מהקבצן. והנה פה, הנה אני מלך. מה האמת? איך נדע מה האמת? אמר, בוא נעשה מבחן אחר. אמר, יש ברק חדר עם ספרים. אמר כזה דבר, המלכים, למה יש להם ספרים? כי הם קוראים בספרים. אמר, אני אלך לספרים, אני אפתח. אם אני אבין מה כתוב, סימן שאני המלך, וכנראה המכה, אני דמיינתי שקיבלתי אותה באיזה קבצן, באיזה חלום. אם אני לא אבין מה כתוב, כנראה שאני עכשיו באמצע הזיה. בקיצור, ניגש לארון ספרים, פותח, לא מבין מה כתוב. ואז, מה הייתה המסקנה המתבקשת? שכנראה שהוא לא באמת מלך. אז הוא אמר, רגע, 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 לא יכול להיות, מה, אני אבטר על זה שאני מלך, אין מצב. בוא, מה המסקנה שהוא השיג? הוא השיג, לא, הוא השיג מסקנה כזאת, הוא אומר, תראה, אני מלך. וזה שחטפתי את המכה ונראה לי שאני קבצן, זה חלום. וזה שאני, אז אוקיי, אז אם אני מלך, אז איך אני לא מבין מה כתוב בספרים? אז הוא אומר, לא, תראה, הספרים לא נועדו כדי להבין אותם, זה בכלל הקישוט. זה שאני לא מבין אותם, זה אף אחד לא מבין אותם, זה הקישוט שיש בספרים. סידר את זה ככה, אבל בסדר, איך שהוא יקרה, מה אני בא להגיד? שהמשוגעים לפעמים, אני משוגע, לא, אין מצב, בסדר, בוא נגיד שהוא משוגע. מה עשינו פה? אתה מבין את זה? יופי, עכשיו בוא נחזור אחורה למה שדיברתי. מה שאומר זה כזה דבר. יש שאלות שהן לכאורה שאלות מטופשות. שהם כאילו, מה זה השאלה המטופשת הזאת? אבל השאלה הזאת כל כך מטופשת, כל כך חכמה, שאין לך תשובה לשאלה הזאת. אולי אין תשובה. אוקיי, אז אל תגיד שהיא מטופשת לפחות, אל זלזל בה. האם יכול להיות שהמפתחות לצאת החוצה זה בדיוק בשאלה שאין תשובה? תגיד לי, זה לא נראה הגיוני, כאילו, האם לא אומר לך משהו שהשאלות הכי פשוטות, אין לך עליהן תשובה? אתה נמצא בתוך איזה מטריקס שלם, איך להרוויח כסף אתה יודע. איך לאבד את הכסף אתה גם יודע, מה לעשות עם הכסף אתה גם יודע, מה זה אתה, הכל יודע. למה אתה רוצה את הכסף? אתה גם יודע. אם אני אלך איתך שלושה צעדים קדימה, אתה לא יודע. אני אומר לך משהו פה מוזר בסיפור. אתה כאילו יודע הכל חוץ ממה שנמצא מתחת לפני השטח. ולא רק שאתה לא יודע, גם אף אחד לא יודע, או גם אף אחד לא בודק את זה אף פעם. או אתה לפחות לא בדקת את זה עד היום אף פעם. עכשיו, מה שאני אומר זה כזה דבר, תראו. אם בן אדם אומר, ילד קטן אומר, אני לא רוצה, אני לא רוצה, אני לא רוצה. הוא אומר, למה אתה לא רוצה, למה אתה לא רוצה? זה נראה שאלה לגיטימית. אם בן אדם אומר, רע לי, אני לא רוצה שיצחקו עליי, למה אתה לא רוצה? מה אכפת לך שיצחקו עליך? שאלה לגיטימית. עכשיו, אם בן אדם נגיד, הוא חולה סכיזופרן או משהו, והוא אומר, רע לי כי צוחקים עליי, לפעמים, יש בנם שרע לו כי הוא לא רוצה. לפעמים יש אנשים רפואית שיש להם בעיה, שרע להם לא בגלל, כאילו לא רק בגלל שהם לא רוצים, גם בגלל שהם חושבים שקורה משהו לא קורה. יש אנשים עם הפרעות שהוא בטוח שקורה משהו שלא קורה. הוא אומר, אני בטוח שהוא רוצה לרצח אותי. מי איך הגעת לי שהוא רוצה? מי רוצה לרצח אותך? לא, אני אמור רוצה לרצח אותי. כן? למה אתה חושב שהוא רוצה לרצח אותך? עכשיו, לשם מישהו כזה, ששומע קולות רודפים אחריי, שואל אותו, רגע, למה אתה חושב שאתה שומע? למה אתה שומע? איך אתה יודע שאתה שומע? בכל זה לגיטימי. לגיטימי, אבל לשאול מישהו רגיל, ששומע את הצלצול בזה, מצלצל, למה אתה שומע? אין השאלה את זה מה אני שואל, כי אני שומע. אבל עושה אותו דבר כמו משוגע. אבל מתי אתה תתחיל לשאול, את עצמך למה אני שומע, באום שאתה תבין ברצינות, באום שאתה תבין שאתם שאתה שומע, זה יוצר אצלך חיסרון. ותמיד שעצם השמיעה של הדבר יוצרת כבר חיסרון, כי אם אני שומע פה צליל, זה אומר שאני חווה חיסרון של שאר הצלילים. בכלל חווה איזה חיסרון. נכון, ואז תתחיל לשאול למה אני חווה, ואז השאלה כבר למה אני שומע, למה אני רואה, למה אני חושב, כבר הופכת ליותר
היא השאלה הבסיסית, כן, למה אני בכלל חווה חיסרון? למה בכלל אני חווה שחסר משהו? אוקיי, עכשיו בוא נחזור אלייך. את רואה פופיל? לא. כמה בטוחה שאין פה? 100. איך הבטוחה? ב-100%? אני לא רואה. אוקיי, האם זה שאת לא רואה? אוקיי, אז מה אם את לא רואה? אז אם אני לא רואה, מבחינתי זה לא קיים. אין פה או מבחינתך אין פה? מבחינתי. סובייקטיבי. אוקיי, ובאופן אובייקטיבי לדעתך יש פה אין פופיל? אני לא יודע, לא נראה לי, לא, אבל לא ב-100%. יפה. כמה אחוז נראה לך שאולי יש פה פיל באופן אובייקטיבי? תלוי איזה כדור לקחתי. למה? סליחה, תחשבי בהיגיון, בהיגיון, בהיגיון נטו, נקי. כמה אחוז יש פה פיל? באופן אובייקטיבי? כן. אם אני אומר לך, תגידי לי, מה האמת האמיתית לדעתך? יש פה אין פה פיל. באופן אובייקטיבי. אני לא יודעת. למה לא? אני לא יכולה לקמת את זה. שנייה, בוא נלך אתה. אתה אמרת 99 נגיד? 99 אחוז שאין, אחוז אחד שיש. עכשיו רגע, שימו לב לכמה דברים. קודם כל, אוקיי. את אומרת שמבחינה אובייקטיבית, את לא יודעת כמה יש או אין. סובייקטיבית? 100%. אוקיי, מה הנקודה תורפה שלך עכשיו? השאלה היא, כמה אחוזים את בטוחה שהאמת הסובייקטיבית שלך היא האמת ולא האמת האובייקטיבית? בעינייך. את עצמך אומרת שבעינייך, באופן סובייקטיבי 100%, באופן אובייקטיבי לא יודעת. אז כמה מבחינתך זה בטוח שהסובייקטיבי שלך הוא הנכון? 50%. אז בוא נחזור מההתחלה. אז כמה מבחינתך יש פופיל? 50. מה אתה אומר? עכשיו, הוא אומר משהו אחר, הוא כבר עבר לא. כאילו 99 בסובייקטיבי, אובייקטיבי זה אחוז? נכון, עכשיו בוא נשאל אותך, בוא נצמד ל-99. קודם כל תראו את הטריק. היא אמרה לי, פה 100%, פה לא יודעת. אוקיי, ואז אמרתי לרגע, אז את מכירה בכך שיש תפיסה אובייקטיבית שאת לא יודעת אותה. אז האם את באמת בטוחה שהסובייקטיבי צודק ולא אובייקטיבי? אז הוא עובר 99%. עכשיו, למה 99? אולי 98? זאת אומרת, מי מחליט לך שזה 99? אני. נו, איזה תשובה זאת? אני מחליט שמה שאתה אומר זה נכון. תגיד עוד פעם אני. אם הוא מחליט שהחליט 100. אה? אם הוא מחליט שהחליט. לא, 100 לא סיפק אותי. לא, תעשה טובה לעצמך. מה זה לא סיפק אותי? אתה לא משם עצמך. לא סיפק אותי. טוב, בקיצור, מה המסקנה? באמת? נמשיך, בוא נמשיך הלאה. לא, עוד לא יודע מה המסקנה. בסדר, אנחנו ממשיכים. אז יש פפיל או אין פפיל? אין. אולי יש. תקשיב. תהיה כנה עם עצמך. אין. תתרכז. ששש. אני לא צוחק. לא, תראה עצמי. חברים, אני לא צוחק. גם אם זה יראה לכם משוגע, לא נורמלי, אחרי בית משוגעים, לפני בית משוגעים, בבית המשוגעים, זה לא מעניין. שאלה היא מה האמת. לא מעניין שום דבר מעבר לזה. מה האמת עכשיו? גם אם זה יגרום לכך ש... מפה כולם בבית המשוגעים בדוח. ולא נמצאים. אין לי בעיה, אני עדיין צלול. מה זה משנה מה האמת? אני בא להגיד שכשאני מדבר על השאלה הזאת, מי שרוצה לחוות את החוויה או מה שזה לא יהיה, לקח את השאלה הזו ברצינות. לא, או מרוב פחד הוא לא מוכן להתייחס לזה ברצינות. שואל שאלה, כרגע פה, אתה רואה פה פיל עכשיו? אני לא. אוקיי. אוקיי, עכשיו תסתכל. בוא נדבר על אריה, כי אריה לדוגמת אותו. אתה רואה פה אריה עכשיו? לא. כי אריה, כי אם היית רואה אריה, היית אמור לברוח. גם לי הייתי בורח. לא, בוא, לא, אבל אריה זה מחויב שתברח. פיל! רעב, לא רעב, בכיוון שלי, לא בגיעו שלי. אריה, אתה בורח. אריה, אתה בורח. אריה, אני רואה אותו, אני צריך להתרחק. לא משנה אם הוא רואה אותי, מספיק שאני רואה אותו. זה שכל יפה. כאילו, זה מחויב שלו, הלאה, אתה ראית אותו, תברח. כאילו, אם אתה רואה את הרצון, אתה צריך לברוח. לא משנה אם הוא פעיל או לא פעיל. הרגש, לא פעיל, כן פעיל, אתה הוא באופק שלך, בבקשה תתרחק. אם זה אריה מפלסטיק, זה מה שאמרת, זה תלוי מה אני יודע. לא פלסטיק, אתה רואה פה עכשיו אריה? לא. אוקיי. עכשיו, אם היית רואה פה אריה, אתה בורח? יכול להיות שכן.
לא, תהיה רציני עכשיו. בחוויה שלך עכשיו. רגע, אם היה פה אריה שהוא אמיתי, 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 אמיתי. מסוגל לפגוע בי בוודאות, אז כן הייתי בורח. יפה. עכשיו, אם אתה רואה פה אריה אמיתי שמסוגל לפגוע בך בוודאות, כרגע אריה רגיל, אתה רואה פה? לא כמו שאמרתי. לא, אריה רגיל, ככה אריה רגיל של ספר. אתה רואה פה עכשיו? לא. לא, עכשיו, מי אמר, עכשיו, אתה מפחד מהאריה שנמצא פה? אבל לא נמצא פה. מה אני שאלתי? אם אני מפחד מהאריה שנמצא פה. אוקיי, אם אתה מפחד מכך שיש פה אריה כרגע? לא. למה לא? כי הוא לא פה. אוקיי. איך אתה יודע שאין פה אריה? אולי יש פה אריה ואתה לא יודע. איך יכול להיות פה אריה שאני לא יכול לחוות אותו, לא לראות אותו, לא לחוש אותו, לא... אולי אתה לא, אולי אתה רק ממצמץ, והוא איך שאתה, תוך פעם שאתה ממצמץ, הוא מתקרב עוד מטר לכיוון שלך. לא, גם זה, אולי גם שזה אריה שהוא בכלל לא אריה, וזה ארנבת שהתחפשה לאריה, זה גם יכול להיות. גם נכון. אבל הכל יכול להיות. מבחינתי, לא יכול להיות שיש פה אריה עכשיו. 100% מוחלט. אוקיי, מה שהוא אמר, הוא אמר כזה דבר, הוא אמר קודם כל, גם אם אמר שיכול להיות שיש פה אריה. לא, הוא אמר, רגע, אבל יכול להיות שגם יש פה טווס, ואני בכלל צריך להישאר פה. יכול להיות שיש פה, מחלקים פה, לא יודע, אני צריך להישאר פה בכלל. זו תשובה אחת, כי הוא אמר, אתה נתת תשובה נכונה של אחד מקזז את השני. שגם יכול להיות שכל הולך לקרות דבר רע, אולי גם הולך לקרות דבר טוב. שגם יש לי רובה ואני יכול לראות בו. דבר שני אבל אמרת, דבר שני אתה אמרת, נכון, אבל דבר שני אתה אמרת, שמבחינתך, אתה לא מתייחס, כאילו אם אתה לא חווה אותו, אז אתה אומר, אני לא מתייחס אליו כאילו הוא פה או משהו כזה, אבל אתה לא אמרת, אולי הוא לא פה. לא, לא בטוח שהוא לא פה. אתה אומרת, בהגדרות שלי, לפה או לא פה. לא, אז מחויב שהוא לא פה. אם אני לא חווה, אז מחויב שהוא לא פה. עכשיו נתתי לסוף לגבור במה זה חוויה. איך אני יודע מה אני חווה? לא, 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 לא. תסתכל, תראה. עכשיו השאלה היא כזאת. עכשיו השאלה היא כזאת. תראה, פה לגבי אריה זה לא כל כך מפריע, כי זה משהו שלא מפריע לך לצורך העניין. לא, אז אני אגיד לך משהו שכן מפריע לי. תשאל אותי, אם אני יכול לדמיין אריה ממש שבא להרוג אותי, ואני יכול לדמיין אותו ממש, אז אולי אני כן מפחד. תקשיבו שנייה, פה, בדוגמה עם אריה זה רק היה לצורך המחשה של להטיל ספק בחושים או משהו כזה. אוקיי. כדי שתהיה מודע לכך שגם שאתה בטוח זה רק מבוסס על משהו אחר. עכשיו, אבל פה אין לך כל כך אינטרס להגיד שיש פה או שאין פה, כי אתה מעדיף שלא יהיה פה, אז למה לך להגיד שאולי יש פה? שהחושים מוטלים בספק. לא, זה לא הסיבה שאני אומר שאין פה. לא רק החושים מוטלים בספק. הידיעה. שאת מודעת לזה. כן. שכשאת רואה משהו, את אומרת, זה רק סובייקטיבי מצד החושים שלי. אני בטוח שיכול להיות שזה לא אמת. יכול להיות שזה לא אמת. זאת לא פה, יש רק עוד עומק, כי יש עוד עומקים בדברים האלה. כן, אבל בואי תראה עכשיו. למהלך הזה. כרגע. כרגע, אני חושב שאין תופיל. הסיבה שכרגע זה לא כל כך משנה לך אם יש פה או אין פה, וגם לא כל כך אכפת לך לתת בזה ספק או לא, זה כי אתה לא חושב שמציק לך שאין פה פיל. אז בוא תיקח משהו שכן יציק לי מפה. ריכוז. אמרתי לכם קודם, שאם בן אדם היה מודע בחוויה שלו, שכשהוא שומע את הצליל זה עושה לו חוות חיסרון, רגע, למה אני שומע את זה בכלל? איך אני שומע את זה? אני אומר לך שיבוא יום, שאני מאחל לך שיקרה מהר, שיפטרו כל בעיותיך, אז יטרידו אותך למה אין פה פיל. אז יטרידו, כן, יש פה חיסרון. אז תגיד, רגע, למה אני חושב שאין פה פיל? אולי יש פה. אני אגיד, אוקיי, יש פה, רגע, מי אמר שיש פה, אולי אין פה. אז אתה תגיע למצב שנקלעת בלופ, כי אתה אומר, רגע, אם יש פה אני בחיסרון, אם אין פה אני בחיסרון. גם אם אני אגיד שאני לא יודע אם יש פה, אין פה, אני בכל מקרה יודע שאני בחיסרון. אוקיי. זה מוביל למשהו עוד יותר עמוק, זאת אומרת, יודע מה? לא יודע אם יש פה. אני בכל מקרה בחיסרון, אם יש, אני בחיסרון, אם אין לי בחיסרון. תמיד אני מפחד. ואז אתה צריך לשאול שאלה יותר עמוקה. למה אני בכלל יודע שיש הבדל בין יש פה לאין פה? ואז סיימת את המשחק, עוד פעם. אבל שאמרת פיל... עוד פעם את הצעד הראשון. אני מסביר לכם את המהלכים, אני מסביר לכם את השלושה צעדים האחרונים לפני המת. לפני שאתה מסביר אבל. איך תגיע לשלושה צעדים האחרונים, יש עוד מסלול. אתה יודע, מה אני אמרתי? אם תגיד מי אמר שיש פה, אולי אין פה, אולי יש פה, אולי... בסוף אתה נשאר בטוח בדבר אחד. אין לי מושג מה יש ומה אין, אבל אני בטוח שגם אם יש לי חיסרון ויתרון, גם אם יש לי חיסרון ויתרון. אני יכול להגיד משהו? אז אתה צריך לשאול רגע אחד, למה אני בטוח שיש הבדל בין יש להם? מה? האם אני אשאל אותך שאלה אחרת? יפה, זאת השאלה היותר קשה. איך? השאלה היא לא למה אתה חושב שיש השאלה. יש שאלה שלא מובילה, לאיפה השאלה הזאת מובילה? לא, השאלה הזאת מובילה, שלא תדע אם יש או אין. אבל אם לא תדע אם יש או אין, האם באמת נגאלת? לא.
למה? כי אם יש יתרונות וחסרונות, היא באמת. דוגמה, נגיד, עכשיו אני אגיד לך, דוגמה. יש פיל, אז תגיד לי, מה אתה רוצה שנגיד שיש? יש, אין, אין. כי זה מוגדר. ואז אני אגיד לך, רגע, אז אם אתה אומר שיש, אז תברח. סוג של דיאלוג פנימי. אבל אם יש פיל, אז תברח. כן, אבל אם יש פיל, נכון שיכול להיות שגם אני, שהוא מקשיב לי, אבל שאני אברח. כאילו, אז בקיצור, לא אמרנו בזה כלום. יש, אין, אין, יש. אבל, מה שכן, אתה מגיע למצב שלא יודע אם יש או אין, אבל אתה כן עדיין בבעיה, למה? כי אתה אומר, אם יש, יש לי את היתרונות של היש, ויש לי גם את החסרונות בזה שיש. אם אין, יש לי את היתרונות שלהם, את החסרונות. אז איך רוצים הלופ הזה? נכנסים עוד אחד פנימה. מה ודאי לי ב-100%? זה שיש פה פיל, לא יודע. זה שאין פה פיל, לא יודע. אבל ב-100% אני יודע שאו שיש או שאין. תבין, דבר, מה יותר ודאי? שיש, שאין? או שאו שיש או שאין? רגע, אז יש פה משהו או אין פה משהו? מה יותר ודאי? שיש? שאין. שאין? או שאין, או שיש או שאין? או שיש או שאין. או שאין. אולי יש, אולי אין, אבל בטוח שלא שניהם בו זמנית. אין לך שלוש אופציות. אופציה אחת אומרת, יש פה פיל. אופציה שלי אומרת, אין פה פיל. אופציה שלישית אומרת, יש ואין פה פיל בו זמנית. מה הכי לא הגיוני? רגע, אבל עוד פעם, אתה אומר פיל. אני אומר, אולי אני לא רואה אותו, אבל בטוח שלא בו זמנית. זה לא יכול להיות. רגע, אבל אתה מתכוון לפיל. לכל דבר. לכל דבר. דוגמה, אני רוצה להיות בריא, לא רוצה בריא. אני רוצה להיות בריא, רוצה להיות חולה, בסדר שתיים, רוצה להיות בריא, רוצה להיות חולה. גם אני רוצה לשחק טניס. רוצה להיות בריא, רוצה להיות חולה. לשחק טניס. אבל זה לא מציק לך הטניס, מציק לך הטניס. בגלל זה, בגלל שהצגת למה אתה רוצה, יש פה פיל או אין פה פיל, פה התחילה בעיה כשהגדרת פיל. תן לי להסביר משהו, דוגמה, אני רוצה להיות בריא, אני רוצה להיות חולה. אתה בטוח שאתה רוצה להיות בריא, אולי אתה רוצה להיות חולה. יודע מה, רוצה להיות חולה. אתה בטוח שאתה רוצה להיות חולה, אולי אתה רוצה להיות בריא. יודע מה, רוצה להיות בריא. אוקיי, אבל אני בטוח יודע שאו שאני רוצה להיות בריא שאני רוצה חולה, או אחד שאני רוצה לשלם בו זמנית. בהגדרה הזאת של חולה או לא חולה. אני בטוח, ואני בטוח שאני או חולה או בריא, לא יכול להיות שאני חולה ובריא בו זמנית. לא יכול להיות שאני גם חולה, רק בריא וגם עוד חולה. יכול להיות שאני רוצה להיות לא חולה, ואני רוצה לאכול מצטיק עכשיו. אני מסביר עוד פעם כזה דבר. תקשיב טוב טוב. אני גם רוצה לחדד פה משהו מסוים, ותנסו לחשוב שאלת היגיון. שאלת היגיון. מה יותר קשה? שאלת היגיון שמי שאמור לתת לתשובה זה שכל. והתשובה בתוך השאלה, כמו כמה זמן נמשכה מלחמת ששת הימים, שישה ימים. אוקיי, עכשיו תקשיבו. שאלה חצת. אוקיי, התשובה בתוך השאלה. אז אני אומר... יפה ואחנוני. אוקיי. מי שאמור לתת תשובה לשאלה זה השכל. עכשיו תקשיבו. למה יותר קל לך לדמיין שיש פה פיל, יותר קל לך לדמיין שיש פה פיל מאשר לדמיין שגם יש וגם אין פה פיל בו זמנית. למה יותר קל להגיד, אוקיי, יש פה פיל, אבל לא שיש ואין בו זמנית? זה מקודת הנחה שאין פה פיל. לא. למה יותר קל? למה למוח שלך יותר קל לקבל את האופציה שאולי יש פה פיל, פשוט לקבל את האופציה שיש ואין פה פיל בו זמנית. אני רואה כל פעם משהו אחר. אתה רואה כל פעם צד אחד. אתה יכול דמר רק או שיש. למה? מה ההבדל? מה ההבדל בין הקושי לקבל את זה שיש פה פיל, לבין הקושי לקבל שיש ואין פה פיל בו זמנית? זאת שאלה קלה זאת. מה? כי זה התעשה שני דברים. למה קשה לקבל בו זמנית? אני נתתי את התשובה בהתחלת השאלה, אמרתי מי שאמור לתת את התשובה זה... זה שכל. זאת התשובה. זה שכל הוא מבדיל. מאוד פשוט. כי מי אמר? אמרתי. מה התשובה? זה מבדיל תמיד. אמרתי, זה בגלל ההבדלה. איזה הבדלה? זאת אומרת, להיות... למה זה יותר קל לך מזה? אני אתני להסביר את התשובה, בואי נתחיל עם התשובה. התשובה היא כזאת. להגיד, יש פה פיל או אין פה פיל, מי מחליט? החושים. ואת אומר, אוקיי, בוא נגיד שהחושים שלי טועים, יש. בסדר? החושים אין. לא, בוא נתחיל לספק בחושים. יש משהו שהוא יותר ודאי מהחושים, השכל. להגיד שיש ואין פה פיל בו זמנית, זה כבר לא נתחיל לספק בחושים, זה נתחיל לספק בהיגיון. זה לא הגיוני. לא שאני לא רואה את הפיל, ואת אומר, אני עיוור.
זה אחד אמר, אין פילים בלתי נראים. אמרו לו, לא, אתה עיוור פשוט, אתה לא רואה את הפילים, זה הבעיה. זה כמו היה אחד בריאת לילה, היו אנשים בחדר חשוך, והביש אמרו לו, אנחנו מתקרבים אליך, מה מתקרב? אני לא רואה כלום. אמרו לו, אתה לא רואה כלום, אין לך ריאת לילה, תכף תראה ריאת לילה, תכף תרגיש את הוא שמתקרב אליך. זה שאתה לא רואה, זה לא אומר שלא מתקרבים לכיוונך. אתה מבין את זה? לא. אתה באמת לא מבין את זה? נכון, אז מה? פשוט, בסדר, סגור, יש לו ריאת לילה, זה שאת לא רואה את ההוא שמתקרב, זה לא שלא מתקרב. רוב אנשים חיים ככה, על פי 5 תחושים. לא, אתה, ורוב אנשים גם חיים ככה. נכון, אבל אני אומר, מעבר לזה... רגע, מה שאני בא להגיד, רגע, מה שאני בא להגיד, שיש ככה, יש את החושים, אבל יש דבר שהבן אדם בטוח באותם מהחושים. מה זה? ההיגיון. יש דבר שנקרא היגיון, שהוא ודאי לך יותר מהחושים שלך. זאת אומרת, אתה אומר, אוקיי, אולי אני לא רואה טוב, אבל דוגמה, נגיד, אתה עושה איזה כיוון, ואת רואה שלט שכתוב, נגיד, חיפה, נגיד, אתה עושה את זה חיפה, אז אתה אומר, רגע, היה כתוב ימינה או שמאלה, רגע, מה ראיתי? אבל בטוח לך שלא יכול להיות שהכתוב ימינה ושמאלה על אותו דבר, או ימינה או שמאלה, לא יכול להיות שגם וגם, גם ימינה גם שמאלה, איך יכול להיות? או ימינה או שמאלה. זה כמו שהגיוני, אתה יכולת להסביר לנו, להוכיח לנו שיש פיל או אין פיל, אבל לא, אבל ההיגיון הפסיק שם במקום. יש ואין בו זמנית. יפה, מה שאני בא להגיד, תקשיבו טוב טוב. טוב טוב. אם כשאתה תראה קיר, לא אם כשאתה תראה קיר, אם כשאתה חווה חוויה, אתה תהיה מודע, מאיפה היא באה? מהחושים שלי. מהחושים שלי לא בטוח שהם נכונים, ואתה תהיה בחוויה של ספק, השדרוג של זה אומר שכשאתה חווה רצון או משהו, אתה אומר, מאיפה הוא בא? מהשכל שלי, מההיגיון שלי. וגם לא בטוח שההיגיון שלי צודק. אם אתה פעם אחת מצליח לחשוב, לא בטוח שההיגיון שלי צודק, ואתה באמת חושב את זה, באותו רגע נגמר המשחק. אז איך? הדבר שהכי בטוח לך בעולם זה השכל שלך. זה לשבור את ההיגיון? בצורה הגיונית. הדבר שהכי בטוח לבן אדם בחיים, יותר מהחושים שלו, יותר מהתחושות שלו, יותר מהרגשות שלו, יותר מהרצונות שלו, יותר מהכל השכל שלו. זאת אומרת, אתה אומר, אוקיי, אולי אני, נגיד אתה שונא, אני חמי מה שאתה שונא, אולי אתה אוהב. אוקיי, גם יכול להיות. רע לך, אולי טוב לך, גם יכול להיות. אתה יודע, אולי הפוך, גם יכול להיות. אבל אם אומרים לך, רגע, אבל יש משהו שהוא לא הגיוני, לא יכול להיות שזה גם וגם הפוך, אין דבר כזה. עכשיו, תבינו, אם נגיד לדוגמה בן אדם רע לו, אני אומר לו, אולי טוב לך. עכשיו, למה לכאורה צריך להמשיך להטיל ספק לשלב הבא? כי יש שלב שאתה מבין שלא משנה כמה ספק תטיל, אם אתה בתוך ההיגיון, אתה עדיין יש לך חיסרון ויתרון, אתה לא יצאת בעלוב. בן אדם נגיד, רע לו. מרביצים לו, כן. אם טוב לך זה רע לך, ואם רע לך זה רע לך. ומצד שני, אם טוב לך זה טוב לך, ואם רע לך זה טוב לך. כאילו, אם נגיד בן אדם רע לו, הוא אומר, איך אתה יודע שרע לך? זה מה שאני מרגיש, זה מה שאני מרגיש. אוקיי, מי אמר, אולי אתה לא מרגיש נכון, אולי טוב לך. יודע מה, שכנעת אותי, טוב לי. אבל אז מה קורה? אתה אומר, רגע, אבל גם טוב לי, יש לי בעיה. אז אם אני אגיד שרע לי, יש לי בעיה, אני אגיד שטוב לי, יש לי בעיה. עכשיו צריך ללכת עוד יותר עמוק. מי אמר בכלל שזה רע לי, זה טוב לי? מה זאת אומרת, מי אמר שזה רע לי, וזה טוב לי? אולי אין בעיה, אני מוכן להגיד שאולי טוב לי, אני מוכן להגיד שאולי רע לי, אבל להגיד שאין הבדל ביניהם, איך יכול להיות? יפה, זה תבדוק. קודם כל, מה הבנת עד כה? שאם אני אצליח לראות דבר והיפוכו ששני מיליונים ביחד, אז אני כאילו... ואם לא? אם לא, זה יתקוע. בכל מקרה. זאת אומרת, זה סוג של בשורה טובה. הבשורה הטובה שיש פתרון. הבשורה רעה שאם לא תעשה את זה, אין פתרון. כאילו מה שאני בא להגיד, שגם אם בן אדם יטיל ספק, גם אם בן אדם יטיל ספק בחושים, לספק בתחושות, ברגשות, בכל, וגם הוא ירגיש טוב, נגיד, ירגיש רע, ירגיש רע, ירגיש טוב, יראה שניים, נגיד זה אחד, יראה אחד, נגיד זה שניים. לא משנה, הכל זה בתוך השכל שלו. השכל עדיין ממשיך להריץ לו את ההיפוכים. פה חסר את זה, פה חסר את זה, אוקיי, פה חסר את התחושה של הטוב, פה חסר את זה, לא משנה, הכל לופים
שכל הלופים האלה הם בתוך המוח שלך. אני הצופה או אני המתבונן, אני החווה או אני הצופה זה, אני במעלי שותק או אני מדבר, אני מבליג או אני מכיל או אני מקשיב. אבל אין פעם אחת את ההפסקה הזאת, פעם אחת להפסיק את ההבחנה. יותר קשה לראות את זה. הפרדה? אפילו שאתה אומר, אני לא, או העולם הזה הוא שקר. זה גם הפרדה, זה תמיד הפרדה. תגיד לי שאני כועס, יש הפרדה ביני לבין הכעס? כן. איך יש הפרדה? יש תמיד הפרדה. תבדוק, תמצא אותה, וגם תמיד אין הפרדה. קודם כל, אתה צריך להבין, שכל הפרינציפו, אם אתה רוצה להגיע לפתרון מוחלט, זה להטיל ספק בדבר שאתה הכי בטוח ביותר מכל. יפה. שלב ראשון, אתה יותר לא מטיל ספק בכלום. מהיום, אתה יותר לא מטיל ספק בכלום. או במילים אחרות, תעשה מה שבא לך. אבל מה? מעכשיו, יש דבר אחד שאתה מתחיל לעשות אותו. אתה מתחיל לבדוק מה אני הכי בטוח בו. וכשתמצא אותו, תגיד לו, הלו, אני הכי בטוח בך, מי אמר שאתה צודק? עוד פעם, אתה בעיקרון יכול לעשות הכל. מה של בריאה, כאילו? אתה יכול לעשות הכל, לאכול אותו דבר, לשתות אותו דבר, לרצות אותו דבר, הכל אותו דבר. אבל רק דבר אחד תעשה, תחפש מה הדבר שמנהל אותי. מה הדבר שאני לא שאלתי, לא העזתי אף פעם אחת לשאול אותו איך הגעת לפה. יש בתוכך דבר אחד, אחד, שאף פעם אמרת לו, רגע, מי אתה בכלל? אף פעם אחת בחיים שלך לא שאלת את השאלה הזאת. אפילו על הראייה אמרת, רגע, מי אמר שאני רואה טוב, אולי לא רואה טוב, אוקיי, אבל יש דבר אחד בתוכך, השאלה מי אמר שאתה רואה טוב או לא, זה רק היה משל. אבל הוא כל כך נמצא שם, שאתה אפילו לא מצליח להבין למי אתה מדבר. זה כאילו כמו, הוא תמיד נמצא פה, אבל לא רואה אותו. נכון. אז אני אומר ששלב ראשון צריך לזהות אותו. קודם כל לזהות אותו. תבינו משהו פשוט. יש אנשים, אם תסתכל על העולם, כאילו אתה רואה את כל האנשים רצים בעיקרון, רובם. ואם לא רצים לעבוד, אז הם רצים לנוח. כאילו, הם רצים לאיפשהו. עכשיו, המרוץ ממשיך, אבל יש דברים בסיסיים, שאף אחד אף פעם לא שאל את עצמו. אף אחד, כמו דוגמה לאיפה רצים. אז כולם, יש אנשים שלא לאיפה רצים, אבל יש מישהו שקיבל תשובה לאיפה רצים, אז הוא אלה אמרו לאיפה רצים, לעולם הבא. ולאיפה הוא, ומה יצא מהעולם הבא? זה לא שואלים. אתמול היה באחת התוכניות, מישהו ראה בתוכנית אתמול, תוכנית אופנה, טריניטי וסוזנה. הייתה אחת, הן כאילו מלבישות כאלה שלא מתלבשות, אבל זאת אחת, הן צריכות להלביש מישהי דתייה. אומרים לה, טוב, זה מותר לך לבוש? לא, למה לא? אסור שירות המרפק. היא אומרת לה, אבל למה שלא אמרו את המרפק? היא אומרת לה, לא יודעת. זה אסור כי ככה. היא אומרת לה, אבל למה לא? היא אומרת לה, לא יודעת, כי ככה. היא אומרת לה, תקשיבי, הרבה דברים, אין לך מושג למה בכלל, כאילו, תבררי. היא אומרת לה, לא, זה מעל השכל. אמרה בסוף משהו, זה אמונה, זה מעל השכל, משהו. בכל מקרה, מה שאני בא להגיד זה כזה דבר. הבן אדם, עכשיו אנשים רואים אותו, תראה את הטיפשייה הזאת, תראה איך יש דברים בלי להבין. אתה מבין מה אתה עושה? אתה מבין מה אתה עושה? ולמה אתה עושה את מה שאתה עושה? ולמה אתה חושב שאסור שיקרה לך ככה? מה שאת אומרת, מה הכוונה? איזה יכול להיות? ברור שזה אסור. כן, למה ברור? למה, מה יקרה? מה יקרה לך? קודם כל, אתה צריך לזהות, אני מנסה לספר לך סיפור על עצמך, שאם תבין אותו, כבר קיבלת את הפתרון. אני מספר לך סיפור. אם תבין את הסיפור, זה התשובה. הסיפור אומר שבתוכך יש משהו שרירותי לחלוטין, אפשרי לגמרי, שבדרך לא דרך, גורם לך להיות בטוח שהוא נכון, בצורה הרמטית, סגורה, מכל הצדדים, ללא דרך לצאת החוצה, אפילו אתה לא יכול לבדוק אם הוא קיים שם, כלום. ואתה יכול רק להשתחוות לו בדרכים שונות, או מפה או משם, רק תבחר מאיפה ללכת. זה המניפולציה הכי גדולה שהייתה אי פעם, יותר מכל המניפולציות שנוצרו, יהיו המניפולציה הכי אולטימטיבית. על כל האנשים בעולם המניפולציה הזאת עובדת. מה זה, השכל שלנו? כן.
אבל לא הבנתי איך מבודדים את זה עליהם. אם אתה תבין את מה שאמרתי, זה התרופה. אם תהיה מסוגל להכיר בכך, להכיר בכך, שכל התפיסות שלך נשענות על השכל, והשכל שלך לא בטוח שהוא נכון, אז בעצם ניצחת את המשחק. אני עושה את זה לעצמי, את המניפולציה הזו? עדיין חסרה לו דרך, חסר לו נקודה. מה שחסר לו, מה שחסר לו זה שכל, כי שכל להבין את השכל, אבל מה שחסר זה קודם כל באמת לחוות שהכל נובע מהשכל, כי אתה אומר, מה קשור לשכל, מה השכל? קודם כל, לקחת פעולות פשוטות, להיות מודע למה אני עושה אותם, למה אני רוצה אותם, להתחיל לראות מה קורה במוח, להתחיל לבדוק פה מה קורה, איך זה הגיע לפה. להתחיל להיות מודע לדברים, אתה רוצה משהו, למה אני רוצה אותו, אני מרגיש משהו, למה אני מרגיש את זה, אני מבין משהו, למה אני מבין את זה. להתחיל להיכנס אחורה, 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 פנימה, מאיפה זה בא, מאיפה באים הדברים האלה, מאיפה. עד שתגיע לראשון. זה כבר למדנו. בתיאוריה למדנו. הסבת את זה? בתיאוריה הלוחים. הסבת את זה? רק המחשבה על זה אני עייף. למה? אתה רוצות שאני אעשה את זה? למה? כי זה קשה. אתה עייף, אם אתה עייף, תמשיך לרוץ. כי מה האלטרנטיבה? תמשיך לרוץ. אני אומר לך, תקשיב, תרוץ פעם אחת יותר מהר, ותוכל לנוח. אתה אומר, לא, אין לי כך רוץ, אבל אתה תמשיך לרוץ. נכון, אני גם ככה רוצה. רבי נחמן אמר, כשלא רוצים לסבול קצת, סובלים הרבה. אתה מבין? הוא אמר, אם הייתי כועס, הייתי כל כך הרבה כועס, שכבר אני מעדיף לא לכעוס. זהו, בסופו של דבר, או שתמשיך לרוץ, או שתגיד, זהו, עכשיו אני תופס אותו פעם אחת. וממשיך לרוץ. אחר כך אני יכול לבחור אם לרוץ או לא לרוץ. אחר כך אני כבר לא חייב לרוץ. זה לא שפות שלו. לא, אתה תמיד חייב לרוץ. אתה כאילו כמו רודף אחרי הצל של עצמך, ואתה פעם לא מצליח לתפוס אותו, או משהו כזה. וגם שתתפוס אותו, אתה צריך לרוץ. צריך? אתה חייב, צריך. מחויב שאתה משתמשיך. ניצחת את המשחק, שום דבר לא מחויב. אחר כך אתה עושה מה שאתה רוצה. עכשיו אתה יודע איך משחקים, מה הכללים, אבל אתה עדיין במשחק. אתה מחוקק, אתה המצאת את החוקים, אתה המצאת את המשחק. ואתה משחק. כי אתה רוצה. אתה תמיד רוצה. אל תתחכם עכשיו. אני לא מתחכם, אני מנסה להיות איתך. אם היית חושב שאתה רוצה, גם בזה נפתח הבא. אני תמיד רוצה לא להפיל את הראש, זה תמיד אני רוצה, תמיד אני עושה את השאלה. עוד לא הבנת את הסיפור, עוד לא הבנת מה עומד מאחורה. שפות של הרצונות או רצונות פרוטים שלו, זה כל ההבדל. אני מסביר לכם פרקטית, אם בן אדם מיישם את זה, הוא מגיע למצב שעל הרצון הכי שהוא רוצה, הוא יכול להגיד לא רוצה, הוא יכול להפוך את הרצון, מה משובת מזה? אפשר כל נכון, גם עכשיו אתה עושה, וזה עובד באופן יחסי. אם אני אקח כל רצון להפך אותו. באופן יחסי, זה גם עובד, באופן יחסי, כל רצון שתיקח, תתחיל להטיל בו ספק. הוא יעלם לך, השאלה אם אתה מוכן פעם אחת. לקחת כל הרצון. להגיד, אוקיי, בוא נבדוק מה יכול להיות, מה יכול להיות. בוא ניקח את כל הרצונות, נטיל בהם ספק. אוקיי. אחרי זה תגלה שהם רק אפשריים, הם לא חייבים, ואתה יכול להחליט אם אתה רוצה או לא רוצה אותם. ובכל זאת אתה עדיין רוצה להבין, ואתה עדיין רוצה... לא, אתה יודע איזה תגלית אותי, תגלה שכל הרצונות הם רק אפשריים ולא מחויבים. ואז אתה תגלה שאתה יותר בבוץ, כי גילית כזאת תגלית, וזה רק סיבך אותך יותר. לא נכון. למה לא? מקודם רציתי ולא ידעתי למה אני רוצה ורציתי... עכשיו אני יודע למה אני רוצה, כביכול אני יודע למה אני טמבל ואני טמבל. אתה לא מבין שאתה תמיד יכול, אם אתה יודע שיש לך את האופציה להפסיק, זה משנה לך את החוויה? משנה את החוויה, אבל אני עדיין חי, או זה. בפרקטיקה, אתה חווה שאתה בוחר להיות קיים? לא. כן, כי אתה לא יודע את הטכניקה, איך להעלים את עצמך. אתה בוחר להפעיל את הלב. אתה בוחר להפעיל את כל המנגנון. אתה בוחר את הרצון, אתה בוחר שהרצון יהיה קיים? כן. או שאתה זה הרצון. הכל אני מסביר, אתה בוחר. אז אתה עדיין חייב לבחור. אפילו אם אתה בוחר הכל, אתה עדיין חייב לבחור. למה אתה דוחף את המילה חייב? כי זה מחויב. אם אתה אומר שאתה הכל, אז אתה מחויב. מי החליט שאתה מחויב אבל? הרגע אתה אמרת לי. שאתה מחויב? אם אני רוצה הכל... אתה בסוף מגיע למצב שגם השאלה הזאת אני מחויב או לא מחויב, גם היא נעלמת כבר. השאלה אני רוצה או לא רוצה, גם היא נעלם. נעלם הכל. אני רוצה, אני לא רוצה, אני החלטתי או לא החלטתי, בחרתי, גם זה נעלם השאלה הזאת. זהו, נגמר השאלה הזאת, נגמר. אבל מחויב אחרי זה שלא ייעלם. נגמר גם אחרי זה, גם השאלה הזאת נגמרת. ומה אחרי שהכל נעלם? גם השאלה הזאת נגמרת. ומה אחרי שהשאלה הזאת נגמרת? אז אין יותר שאלות. ומה אחרי שאין הרבה יותר, אין לי יותר שאלות? מה אז? אין לי תשובות יותר לשאלה. יש משהו.
מה מציג לך? רגע, מה שאמרתי, אתה חושב שזה נכון, אלא לא אכפת לי בעצם. אני חושב שזה נכון. במאה אחוז. אני רק אומר שזה לא משנה. אם אתה חושב שלא תלך, הכל אותו דבר. מה זה משנה אז? ובכל זאת אני יודע את זה, ובכל זאת אני עושה. יפה. נו, אז מה? כן, זאת התשובה. אם אתה בטוח במאה אחוז שזה לא משנה, אז אין שאלה, מלך התחילה. אם אתה אומר, גם אחרי שאני אהיה אלוהים, אני ארצה להיות בן אדם, ואתה באמת חווה בלב שלם שזה שאתה בן אדם, זה בכלל בחירה שלך כאלוהים להיות בן אדם. סבבה. אם אתה אומר, מה זאת אומרת? אני בכלל יכול להיות אלוהים בכל רגע. לא, אתה מטרה סופית, אבל תכלס. נכון. מה שאמרת עכשיו. נכון, אם אתה באמת חווה את זה, אם אתה באמת... זה מטרה סופית? שתהיה בן אדם, אז אתה יודע שאתה תבין שאתה מצמצם את עצמך כבחירה. אבל זה מעריך שיש מטרה סופית. זה הסופי, איך יודעים שיהיה סופי? כי אחרי מפסיקים לרוץ. אתה חוזר לפה. מפסיקים לרוץ? חוזר לפה ורץ אחרת. אבל אתה ממשיך... אתה רץ בקצב שלך. אבל אתה עדיין רץ. למה זה נשמע כל כך מוזר? אתה רץ כמה שבא לך... אתה לא מבין את ההבדל. כי עכשיו אתה רץ, עכשיו אתה רץ להגיע. אחר כך אתה לא רץ להגיע. אני מבין את ההבדל. אם אני רץ בחושך, אז אני לא רואה לאן אני רץ. ואם אני רץ עם 80 קילו, אז אני רץ עם זה. ואם אני רץ עם זה, גם אני אומר... גם אלוהים פועל. גם המציאות פועלת. אבל היא פועלת... מהמקום הראשון. היא פועלת במקום של האין הבדל, לא במקום של היש הבדל. אתה כבר אחרי ההבדל פועל. אתה, הטביעו בך, מערכת תפעל. נכון. אלוהים, הפועל הראשון, הוא פועל במקום של לא חייב לפעול, אבל אני פועל. אוקיי, אז אתה מבין שאתה עובד דרך מנגנון מסוים. לא, אתה חווה את אותו דבר. חווה את אותו דבר בכל מקום, מאיפה שלא תיכנס תמיד, זה אותו מנגנון. מה ההבדל? אתה עדיין לא משוחרר מהמנגנון הזה, זה מה שאני אומר. תשובה. ברמה אובייקטיבית אין הבדל, אבל מה לעשות שאתה חושב שיש הבדל? אתה חושב שאין הבדל? אתה באמת חושב שאין הבדל בבן אדם שחייב לעבוד לבן אדם שרוצה לעבוד? אתה באמת חושב שאין הבדל? אתה באמת חושב שאין הבדל? אם אתה חושב שאין הבדל, אז אין שאלה. אתה חושב שיש הבדל, ולכן תגיע לשם ואז תראה שאין הבדל. האם בכל מקרה אתה... אתה אומר, אבל מה, אבל אם בסוף אני אהיה בריא כמו עכשיו, למה לקחת את התרופות? נכון, אבל כשתיקח את התרופות, אתה תביא שכבר היית בריא קודם. איזה מוח. מה, את מבינה? לא, זה יש לנו פה. פגר לגמרי, נו. יש לנו כבר את הכל, אנחנו פשוט לא רואים את זה, אנחנו עוקבים אחרי הזנב של עצמנו, אנחנו צריכים לחזור אחורה בשביל להבין שבמילא כבר הכל כאן, אבל יש לנו איזו מחשבה, יש לנו שכל שהוא עושה את ההפרדה, והוא... ואנחנו לא רואים את האמת. אתה צריך לצאת ממנו? לצאת ממנו? רוצים ממנו, מנהל אותנו, מה זה לצאת ממנו? זה כאילו כבר הכל במילא כבר. קודם כל, שאתה מפסיק לדבר בצורה מוחלטת. הוא מנהל אותנו, תפסיק את האמת אותנו, אז... זה הוא אמר, זה לא אני. אוקיי, אז הוא ייתן לך תשובה לשאלה. לא, ברצינות, מה? הוא אחראי כל הפעולות. טוב, מה אתה רוצה לשאול? אני מתעלם ממנו. מה, אני עושה? אני עושה. הוא רוצה לדעת מי שאני עושה. טוב, שאלות על הנושא? מה אתה הבנת? איך יוצאים מהשכל? אני אומר לך, שאם אתה לוקח פעולות פשוטות, בנאליות, יומיומיות, כגון למה אני מבדיל בין קשה לרח, למה אני מבדיל בין אדום, צהוב, כחול, ירוק, סתם שואל שלה, למה אני מבדיל? איך אני מבדיל? אתה נכנס פנימה, אתה בסוף מגיע, אתה כאילו מגלה את הסורס קוד שלך, את הקוד מערכת. אתה מגלה מה יש מאחורה, מאיפה באה ההפרדות האלה. ואז אתה רואה, ואז אתה אומר רגע, ומאיפה הן באות, ואז אתה בסוף רואה שכלום, אין שאלה בכלל, אין הפרדה. מי אמר שזה עובד? לא, אני. מה זה פנימה? מי אמר שמה שאני אומר זה נכון? מה זה פנימה? גם כן אני. לא, מה זה פנימה? אבל מה לעשות שגם השכל שלך חושב שמה שאני אומר זה נכון. מה זה פנימה? איך אתה נכנס פנימה? כמו לדוגמה ששאלת עכשיו, איך נכנסים פנימה? זו שאלה. יש לקום בבוקר, טוב, מה אני הולך לעשות היום? יש לקום בבוקר, מה אני רוצה לעשות היום? או למה אני רוצה לעשות? זה בפנימה החוצה, פנימה החוצה. מה, אתה לא יודע מה הבדל בין פנימה לחוצה? מי אסביר לו? פנימה, החוצה. תקשיב, לאותו כיוון שאתה נוסע, הפוך. סתם, זה לא נכון, זה לא נכון. לאותו כיוון שאתה נוסע, יותר מהר קדימה. תבחר צד, יש לך מטרות בחיים? או שתיפטר מהם, או שתשיג אותם ב-100%. רק אל תתקע לי בדרך.
הבנתם מה אמרתי? פנימה זה לא בהכרח תיפטר מהם. מבחינתי גם תרוץ יותר מה להשיג אותם, רק תתאבד עליהם. החלטת שחשוב לך משהו בחיים, תתאבד על זה. אבל אתה לא עסקת את זה ככה. עסקת איזה פנים. זה אותו דבר. לא, אותו דבר. לא, לא, אני התחלתי מלהתאמץ להשיג אותם יותר. בסוף אתה תפגוש אותם בסוף. בסוף תגיע לאותו מקום. אתה נמצא במקום שהוא לא פנימה ולא החוצה. לא פנימה ולא החוצה. אתה בסוף תגיע לאותו מקום, זה לא משנה בכלל. עכשיו שאתה מגיע לסוף, יצאת... אין איזה פנימה והחוצה. זה הכוונה היא, תשיג אותם, תיכנס, תלך יותר לעומק. לעומק או הפוך או לעומק. אני רוצה לשאול, אתה יצאת. ראית פעם אחת המשחק? אז אתה חוזר כאלוהים. נניח. עכשיו אתה יכול לזאת כל פעם ולהיכנס? עכשיו אתה כבר לא צריך. עכשיו אתה כבר לא צריך לצאת, אתה כבר בחוץ. זה עניין הבנתי, עניין זה קטע חבר. לא, בשבת הוא לא יכול לעשות את זה. מה אתה אומר? היא נתן לך את התשובה הנכונה. לא, זה כאילו עניין הבנתי, זה לא ש... פעם אחת נפל לך הסיבות וזהו. כן, זה לא שאתה בוחר עלית ותיקח אותך עכשיו מחוץ, ואז תחזיר אותך פה לפה, ואז תוציא אותך. לא, תוציא אותך זה שאתה חווה את הכלום פעם אחת, מה שנקרא כלום. ולמרות מה שהיא אמרה, שזה נכון, אף על פי חידש גם הפך, נכון? אז באופן יחסי, אתה יכול לבחור באופן מודע טוב, עכשיו אני רוצה לצאת החוצה. עכשיו? למרות שאתה כבר יודע שאתה בחוץ, אתה אומר לה, אני רוצה לצאת עוד פעם. אתה גם בחוץ, לא, אני רוצה לצאת אותה. אה, זאת אומרת, חופש, אתה גם בחוץ ועכשיו גם בפנים. קודם כל, אתה בחוץ בכל מקרה. כל הזמן היית בחוץ, כי... מה שאתה רוצה יש אחר כך. מה שאתה רוצה יש. תראה, יכול להיות שמה שאני מציע, זה לא פותר שום בעיה. יכול להיות. אבל, לא, אבל, זה פותר בעיה אחת. זה פרשנות של הבעיה. לא, זה פותר בעיה אחת. שאתה לא מחפש יותר. יכול להיות שבסוף אתה מרגיש הכי רע. בסוף אתה מרגיש שאתה לא יודע מי אתה. בסוף אתה מרגיש הכי טוב. יכול להיות הרבה דברים. יכול להיות שהבא שאני מוכר לעשות לך הכי אומלל. אבל דבר אחד זה בטוח. שבסוף לא תהיה בחיפוש הזה שאתה מנסה להגיע לאיפשהו. זה הכל. זה אני מוכן. נחת. אני לא חושב שאני אומר עכשיו זה נכון. גם זו שאלה מה... לבדוק את זה. אני אומר ברמה העקרונית, החיפוש האובססיבי הזה. שאני רוצה להגיע לאיפה, שאני רוצה לסטיגמה, שאני רוצה להיות בטוח במשהו, אני רוצה שיאהבו אותי, אני רוצה שלמות, אני רוצה אהבה, אני רוצה חמלה, כל הדברים האלה. זהו, סיימנו את זה. הרבה מורים שהם תמו תם החיפוש. הרבה מורים הציעו תם החיפוש, ועדיין הם לא הסבירו את מה שאתה מסביר, לדעתי. מה המסקנה? תם החיפוש או תם החיפוש? יש הרבה מסקנות שאתה יכול להשיג. בשלב מסוים. המסקנה היא שאתה תלך בדרך, ובסוף תדע מה התשובה גם לשאלה הזאת. לא, לא שאלה פילוסופית, יש לו בית המשוגעים, הרבה משוגעים שאמרו, הדוקטור משוגע. אבל זה לא בכך שאתה אומר שהחיפוש מסתיים. החיפוש לא מסתיים, יש לך שליטה מסוימת על מה שאתה רואה. מה ההגדרה? אנחנו עכשיו יכולים לשחק כבר כשרוצים. כמו שאמרנו קודם על הרצון. אז אם אני רוצה תמיד את מה שיש, זה נקרא שאני רוצה או שאני לא רוצה. אם אני גם רוצה וגם לא רוצה, אם אני גם יודע שתיים ואני גם יודע אחד, אם אני גם רואה דבר סופי בצורה סופית, אז אני רואה אותו או לא רואה אותו? עכשיו זה כבר משחק. הבנו? מתי זה יקרה? תן לו תאריך. כשתבין את מה שהסברנו. תבין את זה, זה קרה. אם תבין את זה, מה אני מסביר? זה שקור. הרי ההבנה היא הדבר. הרי התהליך הוא הבנה. תבין איך עובד המוח של עצמך, זה הכל. תבין איך עובד המוח, תבין איך עובד הרצון. מה זה ייתן לך שתבין איך עובד הרצון? שכשתרצה, תוכל לראות אותו בחוץ, זה הכל. תבין איך הוא עובד. תבין למה אני רוצה. כי אני מבדיל, למה אני מבדיל? כי יש חיסרון. למה אני חושב שיש חיסרון? וואלה. אני צריך כל הזמן לעשות את זה, לראות את זה. למה אני רוצה להבין? אני אומר, זה הכל עניין של הבנת תהליכים. אתה לוקח תהליך הכי בנאלי, יומיומי, למה אני זה ככה? למה? למה? סתם, למה? לשאלה הזאת, למה? אוקיי, תמשיך לעשות ככה עד סוף חייך. כי הרי בסופו של דבר, הפעולות שאתה עושה המשמעותיות, הן לא הרבה יותר משמעותיות מלעשות ככה. אתה מסכים איתי? כן, אבל לא יודע מה זו השאלה. כמה זמן חיפשת תשובה לשאלה הזאת? זאת אומרת, לא יודע מה התשובה לשאלה הזאת. זה להבין את המנגנון, לא תקשיב. כמה שעות חיפשת תשובה לשאלה הזאת? אבל הוא כבר אמר לך, אתה מבדיל. שוש.
כמה שעות ישבתי עם עצמך לחפש תשובה לשאלה? אתה אמרת לי, אני חייב להביא, למה אני מוזיז את האצבע? למה? אפס. יפה. הוא היה רואה את התשובה אחרי מהר מאוד היה רואה את התשובה. הוא אפילו את המאמץ הקטן. אבל אנחנו חושבים שיש קי כל הזמן, והקי כאילו. אני אומר כל פעם שאני מתחיל, אז אני אומר רגע, קי, קי, רגע, קי לא מעניין. ולמה זה? ולמה הקי הזה בכלל? זה משנה. לא, כי זה לא עושה לו כלום. בעצם אני מחפש את המתגנים של כל זה. מה יש מאחורי הסיבוב הזה? מאחורי הסיבוב הזה של זה, כי זה, כי זה, כי זה. הבדלה, חיסרון. אבל אתה מודע לזה? באינסטינקט? לפעמים. אם זה מציק, מודעים לזה. אם זה לא מציק. צריך כל הזמן לראות. אבל מה אתה עושה כשאתה נכנס ללופ? נגיד אתה מגיע, כי אני מבדיל. אתה שואל את עצמך למה אני בלופ? לא, שנייה. נגיד לדוגמה, אתה אומר לעצמך, יש חיסרון. אני אתן לך את התשובה, אבל כבר אני אתן את התשובה. אתה שואל את עצמך למה אני בלופ? בוא נצלו את השאלה, כי זה לא עונה לי אז. אם זה לא עונה, אם זה לא עונה, זה לא התשובה. כי זה לא עונה. אז תגיד שזה לא עונה לך. לא. אוקיי, למה אתה בלופ? אתה מבנת לאיזה לופ אני מתכוון? זה לא משנה איזה לופ אתה מתכוון. אתה בלופ כי אתה בטוח במשהו. אתה בלופ? תגיד, נגיד שכן. כשאתה שואל את כל השאלות האלה, שאלה למה? אבל בסופו של דבר אתה כאילו חוזר לאותו מקום. למה יש לי חיסרון כי אני מבדיל? למה אני מבדיל כי יש לי חיסרון? זה לא אמת. יפה. זה הטיפשים. שלא נותנים תשובות מלאות במבחן. אז הם בלופים. כי אף פעם לא מצליחים לסיים את המבחן. אמרת לו, זה לא תשובה מלאה. תן תשובה מלאה. כמו שהייתה אחת אמרה, אי אפשר להבין את זה. אמרתי, למה זה אי אפשר להבין את זה? תני תשובה מלאה. אני כרגע חובה, שבאופן יחסי מאוד קשה לי להבין את זה כרגע. זה נקרא תשובה מלאה. עכשיו, כשאתה אומר את האמת כולה, אתה משתחרר. אה, כי אם זה רק אני כרגע, בסדר, זה לא בעיה כל כך גדולה. נכון. עכשיו, היה אחד אחר שאמר, אני בלופ, או משהו כזה, כי מה אמרת? למה אני רוצה את זה? כי אני רוצה את זה. למה אני רוצה את זה? כי אני רוצה את זה. עכשיו, אבל למה זה לא תשובה מלאה? אתה בלופ, לא אני רוצה את זה, כי אני רוצה את זה, כי אני רוצה את זה, לא. כי אני חושב שיש משהו, ואני חושב שאני רוצה משהו, יש עוד מאחורי אני רוצה, אז יש עוד דברים מאחורי אני רוצה. זה לא אני רוצה וזהו, יש לפני אני, ומה היה לפני שרצית? קח את אני רוצה, יש לך אני רוצה, כי אני רוצה, כי אני רוצה, כי אני רוצה, כי אני רוצה, ואז חזרנו לראשון, עכשיו אתה רץ. אוקיי, קח אני רוצה אחד, תיכנס לתוך הפנימה. לא למה אני רוצה אותו, מה זה אני רוצה? אני רוצה, אני חווה שמשהו פה חסר. לא למה אני רוצה כדי למלא חיסרון אחר. כרגע אני חווה שיש פה חיסרון. למה אני חווה שיש חיסרון? כי אני יודע שיש פה את זה ואין פה את זה. למה אני יודע שיש פה את זה ואין פה את זה? כי החושים שלי אומרים לי. ומי אומר שזה נכון? השכל. ומי אומר שהשכל צודק? אף אחד. ואז נגמר כל המשחק. השכל מבדיל. כאילו הדרך לצאת מהלופ, כשאתה מסתכל פנימה לתוך הלופ, כאילו תנסה להבין את הרכיבים של הלופ, יש לך לופ, צריך להבין את הרכיבים, את האלמנטים שמרכיבים את הלופ. מה עשו? בדיוק, מה הרכיבים של הלופ? מה עשוי הפרדוקס הזה? אבל גם אם אתה מטיל ספק בספר... הפרדוקס הזה עשוי מזה שאתה בטוח בדבר שהוא לא בטוח נכון בכלל. אתה בטוח שמשהו, ומי לא עושה נכון בכלל? אבל גם אם אתה מטיל ספק בספר שלך, זה עדיין תלוי אתה לא חווה ש... כן, תגיד לי, אתה רוצה שאני אתחיל להתעלם ממך? אתה לא פעם מדבר בביטחון על דבר שאתה לא בטוח בו? אתה עושה את זה כל הזמן. מה אמרת עכשיו? גם אם אתה מטיל ספק בספר, לא, אתה אומר, אולי צריך יכול להיות שהוא טועה. מה אמרת? מה אמרת אתה? גם אם אתה מטיל ספק בספר, עדיין? עדיין, קבעת. עדיין, עוד לא חוות את הסיום. כשאתה מטיל בו ספק ברמה הפילוסופית התיאורטית. נכון. לא ברמה הממשית היומיומית. קצת בו באמת ספק בפועל. איך אני מעלה? לא צריך לפעול בכלל. הוא אומר, רגע, אבל אם אני אשתחרר מהכלא, מי ינקה מחר בבוקר את השירותים? מי יריץ אותי? לא, אז מי יריץ אותי? זה דפוס, שבן אדם כל כך רוצה להיות עבד. או שהוא כל כך מסכן. פומטם, עבד, עיוור. אבל תשים לב איזה טענה. אני אומר לך שאתה יכול לקבל פטור מכל המשימות, אבל אם אני אקבל פטור, אז מי יעשה את המשימות? אני סגר את זה, אם אתה פטור, אתה לא חייב אותה לשלם את הכסף.
אני אחד, אני אחד, אני אחד, אבל אם אתה עכשיו תעשה לי מחיקת חובות, מי ישלם את הכסף? אתה לא צריך, מה אכפת לך מי ישלם? לא עליך מי ישלם. מי הולך מחר לעבוד? הוא נעלם זה ש... מי הולך עכשיו לעבוד? הרצון שלך. אותו ילך, אותו ילך. הרצון שלך הולך לעבוד. נו, אתה מתפטר ממנו. למה אתה הולך לעבוד בכלל? בגלל הרצון, אם אתה מתפטר מהרצון, זה כבר לא אכפת לך מי ילך לעבוד. אמר הרצון, אמר הרצון. אני אלך לעבוד במקום. יש לנו מתנדבים, יש לנו מתנדבים. אם ככה אני לא קם מחר. אתה חושב שאם לא תקום מחר לעבוד, אתה תהיה חופשי, אתה צריך את זה משימות אחרות. אם יגמרו לך כל המשימות, אתה תרגיש עוד יותר. תגיד, אה, אין לי שום משימות, אני בטוח שתגיע. אני אמציא משימות, לא כדאי. נו, בסדר, אז תעשה את הבדיקה שלך משימה למחר, צריך לעבוד רגיל. לא, אבל למה שתשתגע מזה שאין משימות? למה זה קורה? כי אתה לא יכול לזה. כי עובדתית, כי אתה מנסה לברוח ממשהו. אתה מנסה לברוח מזה שאתה רואה חסרונות. למה אתה חושב, למה אתה חושב שרוב האנשים שיוצאים לפנסיה ממשיכים לעבוד? או מתים. או מתים, למה? או בדיכאון, או מתים או עובדים. למה? כל כך הרבה שנים עבדת. כל השנים ששאלו אותך למה עבדת, מה אמרת? זה לפנסיה. הנה, כבר יצאת לפנסיה לך הביתה. זה קורה אצל אנשי קבע. אנשי קבע. זה לרוב האנשים זה קורה. לא קשור אנשי קבע. לא מכיר. רגע, אז מה התשובה? הם יוצאים, חווים דיכאון. כי הוא מלכתחילה עבד, הוא עובד כי הוא לא רוצה לשבת עם עצמו בבוקר. מה הוא יעשה? אגיד לך מה, נסתכל כל יום על היער? מה זה התשובה הזאת? כי הוא לא רוצה לשבת עם עצמו. כי אנחנו רוצים תמיד. אני הסברתי לך מה יקרה אם אתה לא תמיד תפסיק לרוץ. באופן יחסי. אם תפסיק לרוץ באופן יחסי, אתה פתאום תתחיל לראות, אתה תתחיל לראות את התברה בתוך אחת, תתחיל לראות... אז בן אדם... רבי נחמן קורא לזה המדורה של 70 אומות, אתה ממש מרגיש מדורה. אתה מדורה של 70 אומות. אתה מכירה את המדורה. מה זה? כל המדינות בעולם עושים מדורה בתוך אחת. מה? בוא תסביר. של הרצונות. אתה פתאום תראה איך בתוכך יש הרגעה של רצונות. רגע, אז בן אדם... שאתה כל הזמן רוצה משהו. הבן אדם רץ אחרי הזנב שלו רק בשביל לא לשבת עם עצמו להבין שיש חיסרון כרוני. ולמה? כי הוא פחד לפתור את הבעיה. מדהים. אז אתה אומר שהוא עובד כדי להסיח את הדעת שלו מרצונות אחרים? הבעיות היותר קשות. מה לדוגמה? איזה בעיות יותר קשות? שתמיד יש חיסרון. אתה לא קולד את זה, זה רק הלב, מה, אם אני ארוויח כל כך הרבה כסף וזה וזה, ואני אצא לפנסיה, מה אני יותר רע מהיום? לא, זה אני דווקא מסכים, אבל אני לא מבין כאילו עדיין למה בן אדם לא יכול לשבת בבית, כאילו, ולא... למרות שיש כאלה שכן יכולים. כן. אין דבר כזה. בלי לעשות כלום, אני נחשב... סבא שלי זה כזה. סבא שלי הוא כזה. הוא יוצא מהמיטה? הוא עושה כל היום. יושב ורואה טלוויזיה. רואה טלוויזיה, עזוב את הטלוויזיה, הוא מת. הוא צריך שבא שהוא ירגש אותו. הוא מת במקום. מה לא, למה לא? כאילו... מה לא במיטה? הוא יכול להיות עם עצמו, כאילו, שעות על גבי שעות. אבל זה לא עם עצמו, זה עם המסך טלוויזיה. לא, אבל גם כשהוא רואה טלוויזיה, כאילו לא... אפילו מדבר עם אנשים. הוא לא כזה מרוכז. אולי שאולי יצוני לי. לא, שימו לב, אתה רואה שהוא לא כזה מרוכז, אתה כבר רואה מרוכז ולא מרוכז. אתה רואה שהוא לא... הטלוויזיה לא באמת מעסיקה את המחשבות שלו. אתה רואה במה, ובמה המחשבות שלו עסוקות באמת? אני לא יודע. אז איך הגעת לזה שהוא רגוע? איך הגעת לזה שהוא יושב עם עצמו? הוא חושב על דברים אחרים. זה לא משנה איך. אבל הנה, זה הנקודה שדיברת, שהוא יושב עם עצמו. זה לא שהוא יוצר, שהוא משנה. אבל זה לא עם עצמו, הוא מחפש הסחות הדעת. בן אדם רוצה לשנות, הוא לא משנה. אבל זה הסחות הדעת, זה הסחות הדעת. דמיין דברים וכל מיני... פנטזיות. אבל כמה אפשר לדמיין, כאילו, עכשיו הבן אדם עכשיו חמש שנים יושב כל היום בבית לבד, טוב, רואה טלוויזיה פה. יש אנשים שמדברים... גם באיזשהו שלב הדברים בטלוויזיה כבר לא מעניינים. לכן הוא לא מרוכז בטלוויזיה. באיזשהו שלב גם החיים שלו, אבל... אבל איך הוא כן מצליח לחיות כמה חמש שנים לשבת כאילו... איך? מה, אתה רוצה שהוא יתאבד? לא. איך הוא נראה? איך הוא נראה? שטוב לו, איך הוא נראה למיין? טוב. כל היתה מנצמס. אז מה השאלה? אני לא יודע. לא, אז כמובן, איך הוא עושה את זה? גם להכיר טוב. עוד שהוא הגיע לטוב ורע ו... אני רוצה להגיד לך עוד דבר. הוא פיצח את השיטה.
אני רוצה להגיד לך עוד דבר. בוא נניח... רואה וידאוים ברצת. האמת שאני לא יודע שרצאות יש, אני אשאל אותו, לא יודע להגיד. הוא קולם על אליעד, ערוץ אליעד. טוב, טוב. בוא אני רוצה להגיד לך עוד דבר. בוא נניח לצורך העניין... בוא נניח לצורך העניין... איך השורר הזה מפה? לא, דיגן את זה. אם אתה מאשימה מישהו אחר? תקשיבו טוב, אני רוצה להסביר משהו, תקשיבו. בוא נניח לצורך העניין שסבא שלו מאושר. בוא נניח לצורך העניין שיש נזירים בהימלאיה שמאושרים. בוא נניח שיש אפילו נזירים לא בהימלאיה מאושרים, אוקיי? נניח. מה זה משנה בשורה התחתונה? אתה, טוב לך? מה אכפת לך בכולם? אני מבחינתי, כשאני הייתי בבעיה, גם כולם מאושרים סבי. לי זה פתר את הבעיה שלי. אז איך הוא מאושר? לא יודע, תשאל אותו, אני הוא. לא, אני, נכון, אני זה שלי חסר. איך אני פותר את זה? מה אכפת לי בכלל מאחרים? מה עניינך, מה הוא? אתה, מה אכפת לך הוא? אתה, מה איתך? הוא, מה איתו? כמו שהיה אחד טיפש, שאמר, תגיד לי, כמה אנשים אתה מכיר שהגיעו למה שאתה מדבר? אמרתי לו, אף אחד. מה זה לך אבל? אתה חושב שזה נכון? אתה קיים. מה אכפת לך מה האחרים? מה אכפת לך מה אני? תבדוק מה איתך. אתה שאלת, אתה אמרת הרי שבן אדם חייב תמיד לסכומה. בא אלוהים, הוא... בא אלוהים, אומר לך, תקשיב, אם תעשה פעולה מסוימת, תהפוך להיות אלוהים. אז אתה מתחיל להתחכם איתו, אתה אומר, תגיד לי, וזה בטוח שזה טוב שאני אלוהים? אתה בטוח שאתה בכלל אלוהים? ואיך לא רוצה, אל תעשה, מה אתה רוצה? תעשה, לא רוצה, תעשה, תדאג לעצמך. אתה שאלת, איך זה שבא, למה לפעמים כשאנשים יוצאים לפנסיה? לא שאלתי, נסברתי. הייתה שאלה רטורית מה שנקרא. תקשיב, מה שאני אומר הבנתי, לכן הקטע עם הפנסיה אני חוזר בי. כל האנשים שעושים לפנסיה הם אנשים מאושרים שהגיעו להערה רוחנית ואז הם חיים את חיים באושר ובשלווה עד מותם, עד רגע אחרון. כולם, מה זה משנה עכשיו בכלל? תשים לב שהרבה פעמים, סתם בינינו, שהרבה פעמים שאני מביא איזה דוגמה ואתה מהדוגמה מנסה להוכיח. שמת לב, שמת שדפוס שחוזר על עצמו. שאני כאילו אומר איזה רעיון. כן, פעם שם. אני חופר לסוכר. דיברנו על זה מקודם, הבנת, שלום שלך, בוא אליך, אני תדמה לו מפה, זה לא... אני אומר, שיפו. תשימי לב שכמה פעמים... אז תגיד דוגמה. אני רוצה לתת לך דוגמה, להסביר. אני בעיקרון אומר רעיונות שהם נכונים בצד הגדרתם. עכשיו, בשביל ההמחשה, לפעמים אני אביא איזה דוגמה או משהו. אז אתה אומר, אבל זה לא מחויב הדוגמה. הנה יכול להיות מישהו שצא לפנסיה שלא רע לו או משהו. לא, אבל זה לא מה שקראתי להגיד. מה שאני בא להגיד, שסבא שלך הוא לא נוסע השיחה. סבא שלך הוא לא נוסע השיחה. אני מסביר את איך עובד המנגנון במוח. ככה זה עובד. לא משנה לי כל הסיפורים. ככה זה עובד. בן בילטון. גם אלוהים יגיד לך אחרת, הוא טועה, אני מסביר לך, ככה עובד המוח, יש לך שכבות של רצונות, יש את הרצונות יותר מוגדרים, יש את הרצונות הזה, תפתור את המוגדרים, הצוף הוא הפחות, עד הצוף הרצון, עד הצוף החיסרון הבסיסי של הקיום, שאתה קיים, יש משהו שאני לא, וכולי וכולי, זה ככה עובד המנגנון, זה לא אכפת לי מה תספר לי על מישהו, משהו. זה הכל. אני לא הבנתי למה, בן אדם לא יכול, כאילו, לא יכול, כמו שאמרת, לישון במיטה, והוא חייב תמיד לקום, כאילו, לא... כאילו, לשבת עם עצמו, אמרת, זה בוער בו, כאילו, מה בוער, מה? זה שהוא כל הזמן חווה חסרונות, בעצם המחשבות. אני מסביר לך, שלא משנה איזה מחשבה אתה חושב, זה עושה לך רע קצת. אבל אני, אם אני יושב עם עצמי, אני לא מרגיש חסרונות. אז בבקשה, אני מחר בבוקר, אה? אני לא מרגיש חסרונות. ומה אתה מרגיש? לא חווה חסרון, אני מרגיש רק אם משעמם לי, אני לא מרגיש חסרון. אוקיי, ומשעמם לי זה לא חיסרון? זה לא נכון. השעמום עצמו הוא חיסרון, אבל השעמום לא נופך, כאילו אני לא חושב כאילו, יש לי חיסרון. אוקיי, יפה, אני מבין מה אתה אומר. אני רק אומר, שאם תשב עם עצמך עוד פעם, תבדוק, ולמה משעמם לי? אתה יודע מתי לא משעמם לך? אם אתה במצב של אהבה, נגיד בזוגיות, במצב של אהבה, לא משעמם לך, נכון? למה? לא, כשטוב לך, נגיד עכשיו אתה באיזה מצב של זוגיות, איזה משהו כזה, איזה הרמוניה כזאת, אפילו לחמש דקות, כאילו חמש דקות עוברות לך כאילו לא קרה כלום. לא שיעמם לך. נגיד, נגיד לך, תלך מפה בריאל עכשיו לירושלים, נגיד, אין לי כוח, אם נגיד לך, אבל מישהו שאתה מאוד אוהב, תלך איתו, לא הרגשת תהליכה בכלל, לא שיעמם לך. מה זה משעמם? מה עומד מאחורי המשעמם הזה?
מאחורי המשעמם עומד, אני לא רוצה להיות פה. זה עומד מאחורי המשעמם, שטוב לך לא משעמם לך. נכון. זאת אומרת שהסיבה שמשעמם לך זה כי לא טוב לך. אז אתה אומר, משעמם לי, תן לי משהו לחשוב עליו כדי לברוח מזה שרע לי. אתה הבנת מה עומד מאחורי המשעמם לי? המשעמם לי פירושו רע לי, ותן לי משהו לחשוב עליו כדי לשכוח שרע לי. אבל מה רע לי? אוקיי. הסברתי לך, כי יש חסרונות. כשטוב לך, לא משעמם לך. משעמם לך כשרע לך. כל פעם משהו אחר, אני אסביר לך. יש לפעמים רצונות גדולים ומוגדרים שאתה יכול להצביע עליהם בקלות. לפעמים יש כל כך הרבה דברים שאתה כבר לא יודע איפה להתחיל, אתה אומר, מה אני אצביע? מה זה מה אתה אצביע? כל מקום שאתה יסתכל עליו אתה יכול להצביע. שזה דברים שהם נראים לך אולי מטופשים, אבל בתת מודע שלך, כשאתה רואה מולך משהו זה חיסרון בחוויה. זה הבנתי. אתה רק עוד לא מודע לזה. רק. אבל נגיד שאני יושב ומחכה לאוטובוס. לזה מיתרון. זה אומר שאני משתעמם כשאני מחכה לאוטובוס, בגלל... קירה לך בעצם הסיטואציה. בגלל החסרונות שקיימים בעולם. בגלל שלא בא מהר כמו שאתה רוצה וכולי. כי אתה בעצם, כי אם אוטובוס לא יגיע, אתה תצטרך עוד 5 דקות לשבת עם עצמך. נכון, מה הבעיה בזה? 5 דקות עם עצמך? אוקיי, מה הבעיה? יכול להשתתף.